בוקר טוב, אני אפי מתתיהו, והבוקר אני עם סגן אלוף בדימוס ניר אלי בביתו בקיבוץ נחשון שבשפלת יהודה. ניר לוחם בשייטת 13, הקומנדו הימי, התחיל את המלחמה בגזרה הצפונית ובהמשך ירד עם השייטת לבלוזה בסיני. השתתף במבצעים מערב ימיים ליד נמל ארדקה ועוד מבצעים שנשמע עליהם בהמשך. ניר, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. ניר, בבקשה. בוקר טוב, אני ניר אלי, בן קיבוץ נחשון, יליד 1952, להורים יוסי ונומי. הרקע המשפחתי שלנו, שלי, התחיל בגרמניה בצד האמא, שההורים, הסבים של אמא, היו מבחירי הקהילה בפרנקפורט, וסבא שלי נולד באזור שהוא בין פולין לגרמניה. הם הכירו איפשהו באמצע, וסבא שלי עלה בתחילת שנות ה-20 של המאה הקודמת, עלה לארץ וראה כי טוב, חזר לגרמניה והצליח בכוחות שכנוע שאני לא יודע מאיפה הוא הביא אותם, לשכנע את סבתא שכדאי לעלות לישראל. וסבתא לקחה את 4 אחיה, זאת אומרת, הם היו 4 אחים, 2 אחיות ו2 אחים, ועלו לארץ לפני שנות ה-30. בגיל מאוד צעיר, מאוד צעירים. לסבתא היו כאמור 2 אחיות, שאחת מהן נישאה לדוקטור נבנזר, שהיה מבקר המדינה מהראשונים, גרו בירושלים. לסבא היה יתום, הוא היה בן יחיד, הם עלו לארץ, סבא ייבש ביצות בגן שמואל, והיה בדגניה ברעידת אדמה הגדולה. הוא סיפר לי שהאדמה פשוט נפתחה, הוא נסע עם סוס ועגלה ממגדל לדגניה לעבוד בבננות, והאדמה נפתחה, הכל רעד. הוא אמר שזו חוויה שהוא לא שכח אותה, הוא אמר עד סוף החיים אני אזכר איך האדמה נפתחה. לאחר מכן הם עברו לראשון לציון, ושם נולדה אמא שלי. וההורים של אבא, המשפחה שלו חיה במזרח אירופה, סבא שלי נולד בבולגריה, למשפחה מאוד עשירה, שהיה להם מפעל לייצור אורות, והם ייצרו את הנעליים לצבא הפרוסי. סבתא שלי נולדה בקייב, והם הכירו באיזושהי הכשרה שעשו במקום בשביל לעלות לישראל. חבר'ה צעירים, בני נוער, היו מאוד צעירים, ובשנות ה-20 הם עלו לארץ, נישאו, והם היו ממקימי מושב בית חנן, מושב של הבולגרים, של העלייה הבולגרית. ואבא שלי נולד בבית חנן, מהקבוצה הראשונה של ילדי בית חנן. לאחר מכן סבא קיבל משרה בפתח תקווה לנהל את מחלבת תנובה בפתח תקווה. הם עברו לפתח תקווה שאבא היה בגיל 6, ומשם הם עברו לתל אביב, שסבא שלי קיבל משרת ניהול בתנובה תל אביב הגדולה. סבתא שלי הייתה אשת חברה, סבתא אהבה, הסבא קראו יהודה, לסבתא קראו אהובה, היא הייתה אשת חברה והיא עבדה בהבימה בתור מלבישה. אני בתור ילד הייתי שם מתרוצץ מאחורנית, רובינה
שחקנים ידועים של אותה תקופה, וזה היה מאוד מעניין לראות את כל התלבושות, לקחת אותי כל פעם לחדר תלבושות, אמרה לי, אתה רואה, זה של זה וזה של זה, זה מההצגה הזאת, זה היה מדהים. ההורים שלי, אז סבתא נולדה בראשון לציון, אמא שלי נולדה בראשון לציון ב-1933, ובהמשך היא הייתה בחברת התנועה שומר הצעיר, היו שם עוד כמה, בראשון לציון היה קן גדול, ושהוא התאחד עם עוד שני קינים שבסופו של דבר הקימו את הקיבוץ. אבא שלי במקביל גדל פתח תקווה, גם כן הלך לתנועת השומר הצעיר עם עוד חברים שגם הם הגיעו לפה, והם נפגשו בתנועה, במסגרת התנועה. ברגע שהם החליטו שהם רוצים להקים קיבוץ, שלחו אותם להכשרה בקיבוץ אילון, וב-1950 הם עלו על הקרקע, ב-5/5/1950, עלו על הקרקע בקיבוץ נחשון. האבא עבד בפלחה, זה מה שהיה פה, ואני בתור ילד, מה שאני זוכר, זה היה בגיל מאוד צעיר, אמא שלי הייתה לוקחת אותי לידיים, היינו הולכים לשער למטה של הקיבוץ, היינו מחכים שאבא יחזור עם הטרקטור זחל, והיה לוקח אותי, ונוסעים לסככה. התלהבתי מהעניין הזה, זה לא עזב אותי, העניין הטרקטורי. לאחר מכן הוא יצא ללימודי כלכלה באוניברסיטת תל אביב, ועסק כל חייו בנושא, הוא היה מנהל חשבונות, גזבר, מרכז משק, הוא יצא לעבוד בחוץ, הוא היה גזבר של המועצה האזורית, בהתחלה זה היה הרי יהודה, ואחרי זה גזבר של המועצה של מטה יהודה. למעשה כמעט עד סוף חייו הוא עבד בנושא של החשבונאות, כלכלה. בהמשך, אחרי שהוא יצא לפנסיה, הוא החליט שהוא צריך ללמוד ערבית, זה היה החלום שלו, והוא הלך לגבעת חביבה עם כל המרגלים, עשה שם את הקורס, חזר משם מבסוט, בצורה בלתי רגילה, זה נתן לו הרבה כוח. אמא שהגיעה לקיבוץ, היא נשלחה לעפולה, למדה אחות. איזה קיבוץ היא הגיעה? אמא הגיעה מראשון לציון, כן. הם הקימו את הקיבוץ ונשלחה לעפולה, לבית חולים עפולה, ללמוד מטפלת ילדים, והיא הייתה עשרות שנים פה בקיבוץ הזה, 30 או 40 שנה, הייתה מטפלת בבית תינוקות, ולאחר מכן שהיא הרגישה שנמאס לה, עברה לעבוד במרכולית, היא ניהלה את המרכולית, למעשה עד שהיא נפטרה, בגיל 69. זהו לגבי ההורים. אני כאמור נולדתי ב5/5/52, בדיוק ביום העלייה של הקיבוץ על הקרקע, זה משהו כזה. והתחלתי את חיי פה בקיבוץ יחד עם עוד מספר ילדים שנולדו אחריי, אני הבן הבכור של הקיבוץ. נולדו אחריי עוד מספר ילדים, אייל סלור, ניצן ברטמן, עופר פירם, יובל נווה, בני מאיר, הבן של מירה מאיר. אנחנו למעשה היינו הגרעין הראשון, קבוצה הראשונה, וסיפחו אלינו עוד שתי קבוצות גיל שנולדו ב-53 ואפילו ב-54, על מנת שנהיה איזו קבוצה נורמלית של ילדים שנוכל להתחיל ללמוד. והתחלנו ללמוד מאוחר, אנחנו התחלנו ללמוד בגיל 7, 7.5. כאמור נחשון זה של השומר הצעיר, חינוך משותף, אפשר להגיד לזכותו הרבה דברים טובים, היו גם דברים פחות טובים, אבל
החינוך היה טוב, ולראיה אנחנו מקבוצה של, בסופו של דבר, של 11 ילדים, סיימנו את הצבא ב4 סגני אלופים, עוד רב סרן ועוד סגן, במבי, שנהרג ביום כיפור. כלומר, היינו מאוד חדורי מטרה, היינו באמת עם ערכים של נתינה, וזה לזכותו של החינוך הזה, שהחינוך המשותף, שנתן הרבה מאוד עצמאות ואחריות. אנחנו בתור ילדים, אחרי שהיינו גומרים אחרי ארוחת צהריים, נכנסים לחדרים, יעני לשנץ, היינו פותחים את החלונות וקופצים החוצה והולכים לטייל באזור הקרוב של הקיבוץ. פעם לכרם, פעם למטה, היינו הולכים אפילו עד לשייח' מוסא, שנמצא ליד כרמי יוסף. טיול רחוק. והיו לנו המון חוויות, היינו פוגשים חברי קיבוץ בדרך, בעלי חיים, אהבנו מאוד נחשים, היה לנו אוסף נחשים שתפסנו, והחיים היו ממש, זה היה כיף, היינו פה, זה כמו מערב פרוע, עשינו מה שרצינו, כמעט ולא היו הגבלות, סך הכל ההורים שלנו היו צעירים, היו בני 19, 20, אני מסתכל היום, אתה אומר מה אלה מטפלים, אז אתה רואה באמת את האפשרות שנתנו לנו. האהבה שלי למכוניות נובעת מעצם העובדה שא' אהבתי לנסוע עם אבא שלי לטרקטורים. ואחר כך שהוא חזר מהלימודים והתחיל לעבוד בחוץ, היה לו אוטו. הייתי בן 10, היה לו פיאט 600, עם דלת שנפתחת מקדימה. קלאסי. אמא ואני היינו הולכים על הכביש לבקוע, מחכים לאבא שיגיע מהעבודה, עולים לאוטו, אני בהתחלה הייתי יושב על הברכיים של אבא, ואחר כך על הכיסא בין הברכיים, ונוסעים, וככה אני נוהג. הדבר היחידי שאני זוכר, זה שיום אחד העברתי מהלך בלי קלאץ'. הוא נתן לי מכה על היד, ואז למדתי, קלאץ' זה דבר חשוב. בערך בכיתה ד' יום אחד מגיע לקיבוץ מטוס מוסקיטו, על סמי-טריילר. מגיע מטוס עם הכנפיים בצד, מורידים אותו עם מנוף, מרכיבים את הכנפיים, מטוס לכל דבר ועניין. שלם לגמרי. תא טייס כמו בז'ורנל, כמו שאומרים. הכל השעונים, הכל עובד. זאת הייתה האהבה שלנו. היינו משחקים איתו ורבים כל הפסקה מי הולך להיות הטייס ומי הולך להיות הסגן של הטייס. זה היה מטוס מוסקיטו, 2 טייסים. דבר שני שאני רוצה לציין זה האהבה שלי למכוניות. רגע, מטוס המוסקיטו, מאיפה הוא הגיע? למה הוא הגיע אליכם? למה לאי לא הגיע מטוס מוסקיטו? חיל האוויר באותה תקופה עשה שלח לחמך. ופיזר לא רק מוסקיטו, עוד מטוסים בקיבוצים. וזאת הייתה חוויה, זה פשוט היה אתר עלייה לרגל. סופו של המוסקיטו, כמו כל דבר טוב, הוא היה עשוי מבלזה. אנחנו היינו מפרקים חתיכות ועושים טיסנים. סך הכל זה היה ממש נחמד. אני מאוד... אתם יחסית די קרובים לגבול הירדני. הקיבוץ יושב על הגבול, ממש. גדר של הקיבוץ על הגבול. ולא פחדנו. זה בדיוק מה שרציתי לשאול. היינו לנו פה טיולים על הגדר, היינו הולכים למחנה הצורים בלילה. עושים לנו טיולים לאור הירח, למחנה הצורים, שהיה בשטח ההפקר בכלל. וזה היה גם בסדר גמור. החוויות שאני לקחתי משם זה שזה בסדר, זה לילה, אף אחד לא רואה אותך, אתה רואה אותם, את הירדנים, ואין מה לחשוב, צריך פשוט להתנהל בצורה בטוחה. היו לא מעט טיולים כאלה. אז כאמור, אני מאוד לא אהבתי ללמוד,
הייתי בעיקר אוהב לשחק כדורגל וכדורסל, ככה רובנו היינו משחקים בהפסקות, כל המשחקים העולים על הדעת, כדורגל, כדורסל, מחניים, הקפות, דודס, שזה המשחק קטלני, עם כזה מוט שחותכים מקל של מטאטא, מחדדים אותו בשני הצדדים, מקפיצים אותו עם קרש, וצריך להעיף אותו הכי רחוק שאתה יכול. באמת, היו משחקים, גאולות, כל הזמן שיחקנו, לא היה טלוויזיה, לא היה שום דבר, רק לשחק בחוץ. זה היה כיף, ממש, כמובן שלמדנו, כן, אבל הלימודים היו משנים. כל סוף שנה היינו עושים הצגה. הצגת סוף שנה זה היה אירוע של כל קיבוץ, הצגה גדולה, אחד המורים היה במאי, וזה היה ממש ככה לצאת מהשגרה, איזה חודשיים לפני הסוף, הצגת ציון. אני הייתי ילד שובב, גרו מאוד, ועשיתי מעשה קונדס שהיום היו שולחים אותי לקצין מיון. שרפתי את המדבן של הקיבוץ, רק בשביל לראות איך זה נראה. ובאחת הפעמים, גם עם עוד כמה חברים, שברנו את כל החלונות של החדר אוכל. בקיץ היו מורידים את החלונות, משעינים אותם בחוץ, פשוט שברנו אותם, בשביל הכיף. זה דברים שהיום לא עושים, אבל אנחנו עשינו אותם, ועברנו אותם בשלום. סלחו לנו, לא, אני לא זוכר שכעסו עליהם כל כך. באמת, זו הייתה תקופה מופלאה, התקופה הזאת עד כיתה ז', פה בקיבוץ של בית ספר היסודי, זה היה כיף, באמת, אני תמיד הייתי מסתובב במוסך בין הרגליים של הגדולים, טרקטורים מאוד עניינו אותי. ובעיקר התחברתי ליום עליהם, שהיה אז מרכז הפלחה הרבה שנים. והוא היה לוקח אותי בג'יפ, הוא היה נותן לי לנהוג, זה היה בגיל כלום, הייתי כבר נוהג בג'יפ. טרקטורים התחלנו בכיתה ז' לעבוד בפלחה, אייל ואני עבדנו בפלחה, עשינו הכל, דיסקוס, חריש, מחליק, גבשנו תקש, גובבנו, כל עבודות, ממש כל עבודות השדה, התחלנו בכיתה ז', מה זה כיתה ז'? בני 14. והרגשנו כמו גדולים וגם סמכו עליהם, היינו יוצאים עם הטרקטור לשדה, עובדים בשטח ההפקר, בלילה אתה חוזר עם פנס מסכן כזה מקדימה על הטרקטור, בקושי רואים את הדרך. אבל לא היה שום פחד, לא היה שום חשש שמשהו יכול לקרות. והיו פה מסתננים, והיו 2 חברי קיבוץ נהרגו מהעניין הזה, מיקוש וחבלות, אבל זה לא הפריע, באמת זה לא הפריע, זה היה מאחורנית, אבל זה לא הפריע. וככה הגענו למוסד, כיתה ז', עלינו למוסד בכפר מנחם, מוסד חינוכי, והתחברנו לעוד 2 קבוצות גיל שלנו, אחת מרבדים ואחת מכפר מנחם. חילקו אותנו ל2 קבוצות, סך הכל היינו 40 נערים. אני הייתי בקבוצה שנקראת עופרים, הקבוצה השנייה נקראת מעיין, פשוט חילקו אותנו ל2. וגם אז התחיל נושא התנועה, היה חזק מאוד, מאוד חזק, וייחסו לזה המון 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 חשיבות. היינו הולכים ל1 במאי ברחובות, צועדים בעון עם הדגלים, ופעולות ומחנות, מחנות קיץ של התנועה. אני זוכר שבאחד המחנות מינו אותי להיות מפקד המחנה, אז עומדים כל החניכים עומדים בחטא גדול, בכל שכבה, כל גדוד
אומר את השם שלו ואת מספר החניכים, אני בסוף אומר, סך הכל נוכחו עם בערך 350. את הבערך הזה מישהו זכר לי עד לצבא, כל פעם. באמת, זו הייתה חוויה מדהימה, משחקים ובנייה של מתקנים, המפגש עם ילדים, עם קיבוצים אחרים. התנועה הייתה באמת חזק מאוד. לא היה שום מפגש עם עירונים. כמעט ולא. רק מכיתה י' ומעלה היה מפגשים עם התנועה מהעיר. בעיקר בתל אביב, מחיפה, אבל הרוב היה קיבוצים. דבר הכי חשוב שקרה בתנועה הייתה אליפות, התנועה בכדורסל. זה היה בכיתה, בסוף כיתה ט', ואני בכיתה ט' נפצעתי ברגל, בשיעור ספורט נפצעתי קשה מאוד, הייתי חצי שנה בגבס, והגעתי לטורניר הזה ממש בצליעה, שיחקתי כמה דקות, והייתי שחקן מרכזי, אבל פה לא הייתי יכול לרוץ כמעט, בכל זאת קלעתי כמה נקודות, והכי חשוב שניצחנו את בית אלפא. זכינו באליפות השומר הצעיר. עד היום, אם תשאל את הוותיקים, מבני הגיל שלי מבית אלפא, הם לא מאמינים שזה קרה. אבל ניצחנו אותם, וזה היה חוויה מטורפת. לשחק שם באולם, איזה רעש, לא שמעת, לא את הכדור, לא אף אחד. שם היה אקוסטיקה נוראית. במקביל לתנועה, בכפר מנחם שיחקו כדוריד. כשאנחנו באנו, אז הבנות בכפר מנחם כבר היו איזה 4 אליפויות הארץ, וזה היה מאוד נפוץ, וגם בבנים שיחקו, אבל בהתחלה בצד, כלומר, הם לא היו הכי חשובים. ואני מכיתה ז' התחלתי לשחק כדוריד, מהר מאוד עברתי לקבוצה של הבוגרים, וזה היה כמו מקצוענים, מתאמנים, זה 3 פעמים בשבוע, ומשחק אחד בשבוע, ובהמשך לקחו אותי ואת יובל מהכיתה שלי, יובל נווה, שיחקנו בעתודה של נבחרת ישראל, ועוד 2 חבר'ה, צביקה ואודי, גם כן מהקבוצה שלנו, היו בנבחרת ישראל. בקיצור, היינו, במסגרת הזאת זכינו בכל גביע אפשרי. ב5 שנים האלה, מכיתה ח' עד י"ב, אליפות הארץ בנוער, אליפות הארץ זאת אומרת, גביע המדינה, ונסענו פעמיים מחוץ לארץ. בכיתה ז' או ח' נסענו לרומניה, ובכיתה י"א נסענו לגרמניה והולנד, גם כן לאליפויות אירופה. הייתה חוויה, פעם ראשונה לנסוע לחוץ לארץ, זה לא היה נפוץ כמו היום, זה היה מאוד מרגש, אפשר להגיד כמה. במסגרת הבית ספר, אני, מאחר והייתי תלמיד מצטיין במחאות, בעיקר עסקתי בתחום החברתי. הייתי כל השנים, אני הייתי המזכיר החברתי של הכיתה. מסדר את העניינים, והיו עניינים, היו ילדים שאחד לא דיבר עם השני, אני הייתי המתווך. מאוד אהבתי לשבת בספרייה, קראתי המון ספרות, כפר מנחם הייתה ספרייה ענקית, ואת כל הספרות שהייתה בזמנו על מלחמת העולם השנייה, קראתי. מאוד עניין אותי התחום הזה, ושרפתי שם שעות רבות. שיחקתי כדורסל, במקביל לכדוריד שיחקתי כדורסל, גם בכפר מנחם וגם בקיבוץ, בליגה. נחשבתי לספורטאי, באמת עסקתי בהכל, כדורסל, כדוריד, כדורעף, אתלטיקה, תחרויות של הבתי ספר. הייתי לא רב, ריצת 600 מטר, הייתי טוב. היית ספורטאי, מה שנקרא, רב תחומי, מצטיין בכל. ספורטאי על. עכשיו, הפציעה שלי הייתה במסגרת אימון
שיעור ספורט. והייתי, ברגע שהורידו לי את הגבס, הייתי חצי שנה בגבס. בהתחלה גבס על כיסא גלגלים, איזה 3 חודשים, 3 חודשים גבס הליכה. בסוף שהורידו לי את הגבס, המורה שלי לספורט, דוד צעידי זיכרונו לברכה, שנפטר ממש לפני חודש, אמר לי, שמע, אנחנו נטפל בך. ולקחו אותי לטיפולים פיזיותרפיים בתל אביב, בהתאחדות לכדוריד, והייתי נמצא שם 3 פעמים בשבוע, והם הצליחו להעמיד אותי על הרגליים, וכבר לקראת סוף השנה כבר שיחקתי חזרה, וזה לא היה פשוט, זה היה כאבים, אבל תימרים משקולות, עם הרגליים, כל היום, בשביל לחזק את הרגל, ובעובדה שהגעתי לצבא בפרופיל 97, אמנם עם כוכבית, אבל פרופיל 97. לגבי הצבא, אז בכיתה י"א התחילו לדבר על הצבא, במקביל הייתה מלחמת ההתשה, הייתה מאוד לא סימפטית, ואני התלבטתי, לא ידעתי כלום. וידעתי שיש בני משקים בנחל, שלשם רובנו רצינו להגיע, אבל הזמן עבר, ובאחד מאימוני הכדוריד הגיע אילן נגוסי, שם בשייטת, אמר לי, תשמע ניר, אני רוצה שתלך לגיבוש, תראה אם אתה תצליח לעבור. זה שיטת חבר מביא חבר? חבר מביא חבר, כן. חבר מביא חבר. מתי אתה מתגייס? אני התגייסתי ב-71. לא, זה לא היה אילן. זה היה מישהו אחר מהשייטת, אבל זה לא היה אילן. אילן באותה תקופה עוד היה שבוי במצרים. בכל אופן, זה היה ככה שפנו אליי, אמרו לי בוא ננסה לעבור את הגיבוש, וזה מה שהיה, אבל עוד לפני זה היה מלחמת 6 הימים. היינו בכיתה ט' או י' ב-67, צבענו פנסים של מכוניות בכחול, שמנו סלוטייפ על החלונות וקיווינו לטוב. כפר מלחם נהרגו 2 אחים בן חורים, וזה היה לא פשוט. הם היו, האח הקטן שלהם היה כמה כיתות מתחתנו, היה, כפר מלחם לא הייתה אווירה כל כך טובה אחרי המלחמה, אבל בכל זאת עשו מסיבה גדולה בסוף המלחמה וכולם שמחו. אני רוצה שנזכיר, 67 זה מלחמת 6 הימים, אתם יושבים על הגבול הירדני, פורצת המלחמה, ספר לי קצת. מה שקרה בקיבוץ היה מחסן נשק, אפשר להתגאות בו. אני הייתי בתור ילד, כבר הייתי הולכים שם, מתעסקים עם כל המקלעים, בקיבוץ היו 2 תותחי שדה נגררים, והיו מרגמות. במלחמה המרגמות הוצבו במשק ילדים, היה לנו משק ילדים, המרגמות הוצבו במשק ילדים וירו על המצב של הירדנים בלטרון. היו פה פדאינים, הסתובבו גם בקיבוץ, חברי הקיבוץ הרגו כמה מהם, אבל לא זוכר שהייתה פאניקה, זה היה ברגוע. אנחנו היינו כאמור בכפר מנחם, באנו לאיזה לילה אחד, ישנו במקלט, מתחת לחדר אוכל, יש מקלט גדול, ישנו שם לילה אחד, וחזרנו לכפר מנחם. כמובן שאחרי המלחמה כל הגבול זז והשטחים נפתחו והיה אפשר להתחיל לאבד פה שטחים, למעשה קיבלנו הרבה שטח מהשטח המפורז שהיה בינינו לבין לטרון.
אתה כבר אחרי המלחמה, אני עוד רוצה טיפה להחזיר אותך ל3 שבועות של הכוננות, אתה זוכר שהייתה כוננות לפני המלחמה? אתה זוכר שם משהו? אני לא זוכר שחפרנו עדות, אנחנו היינו בכפר מנחם, זה במרכז המדינה. לא זוכר שהיה פאניקה, לא זוכר, אני לא זוכר, בכל אופן שהיה איזה מתח או מה יהיה, וכפר מנחם זה הקיבוץ של השריון. דדו גר הרבה שנים בכפר מנחם, השאיר שם מורשת גדולה של שריונרי, ואנשים הלכו למילואים, מן הסתם. אנחנו לא, המוסד היה מנותק מהקיבוץ, זה פשוט היה ישות נפרדת, ולא כל כך הרגשנו בזה. אני רוצה רגע לחזור אחורה, אנחנו כשהגענו לכפר מנחם, אימצו אותנו, משפחות. משפחה שאימצה אותי הייתה משפחה של שמוליק אטינגר, מהכיתה שלי, שאימא שלו הייתה ניצולת אושוויץ, ועברה אצל מנגה לטיפולים רציניים. ולזכותה יאמר שהצלחנו לדובב אותה, יחד איתי התארח באותה משפחה יזהר שרון, מהקבוצה שלי פה בנחשון, והיינו ממש בני בית, ודיברנו איתה, והיא סיפרה לנו סיפורי זוועות על המלחמה, אבל סיפרה, באמת, ולא ידענו את זה. זאת אומרת, בנחשון אף פעם לא דיברנו על זה. בכפר מנחם יום השואה זה היה ערב יום השואה עשו בכפר מנחם בחדר אוכל, תמיד היה סיפורים והקראות, זה היה מרשים ביותר. זה השאיר משהו בלב, באמת האהדה לחברים האלה, לניצולי השואה, ובכפר מנחם היו לא מעט, היא הייתה גדולה. ובעובדה שהם הכירו משפחות וילדים, והמשיכו את חייהם, וזה לזכותם, ואני מאוד שמח שנפל בחלקי להיות במשפחה כזאת. כאמור, הגיע את הגיוס, ואני הלכתי בי"א או תחילת י"ב הלכתי לגיבוש. זה היה מסע מראש שנקרא עד איפשהו עד ליד וינגט. כמובן שלפני המסע היה צלילות, להוציא צלחות, מי שזוכר אז זורקים לך צלחות לים, אתה צריך לצלול, להביא כמה צלחות, בקיצור, לראות בכלל, אתה יודע, אני לשחות כמעט ולא שחיתי פה, לא הייתה בריכה, היינו נוסעים מחולדה, אבל בים כנראה שהסתדרתי, למדתי לשחות וזה היה בסדר. כאמור המסע התחיל בראש הנקרה, הולכים עד לשייטת, לא קל, הולכים בעיקר על הכביש, הרגליים, אתה לא מאמין בכלל שאתה יכול לסחוב את זה, אבל מגיעים, נחים, ולמחרת ממשיכים את היום השני, שאתה בקושי יכול להיכנס, אני בכל אופן, היה לי קשה מאוד להיכנס לתוך הנעליים, הרגליים מתנפחות, אבל נכנסים, הולכים, איזשהו שלב, ממש לקראת הסוף, אני מרגיש שאני לא יכול ללכת. פשוט השרירים ברגליים נתפסו לי, ובכוח רצון הלכתי, אמרתי למדריך שלי שהייתי, אמרתי לו, שמע, אני מרגיש שאני תכף נופל. אמר לי, תמשיך. המשכתי והתעלפתי. ממש לקראת הסוף, תוארתי במשאית, כשאנחנו נוסעים שם לנקודת סיום, וחוזרים חזרה לשייטת, לוועדת קבלה. ועדת קבלה, שני דברים שאני זוכר בוועדת קבלה, אחד, זה שהייתה סערה מטורפת בהם, ישבנו על הסלעים,
מתחת לאיפה שהיה אז השקם, היום זה בית המורשת, גלים מדהימים, יושבים ומחכים שיקראו לך לוועדת קבלה. והדבר השני זה הוועדת קבלה עצמה. ישב בזמנו מי שהיה משט, אני חושב, סמשט, היה זאב אלמוג, אותו אני זוכר. ושואלים, מה זה, מה פה, מה שם, איך היה, אמרתי להם שהסוף היה קשה. והעבירו אותי, אמרו לי, כוח רצון, הראה לנו שאתה יכול. אני רוצה רגע לחזור אחור, בכיתה י"א, שהבנתי שאני הולך לשייטת, עשיתי הכנה. עשיתי מסע אחד בלילה לבית שמש וחזרה. לבד? כן. אמרתי לאבא שלי שאני עושה טיול, והמסע השני היה לבאר שבע, לאורך מסילת הברזל. זה כבר היה קצת יותר מאתגר, אבל גם כן. הלכתי, חזרתי, וראיתי שזה בסדר. כלומר, היית די חדור מטרה להגיע אליו ולהתקבל לשייטת. די חדור מטרה. בסוף הגיבוש, כמובן, הקריאו את מי שנשאר ומי שלא נשאר. אני מרים טלפון לאבא, לאבא היה טלפון בבית, בגלל העבודה שלו. זה אחד היחידים בקיבוץ, אז היה נוח. אבל לאבא, תשמע, עברתי, יביאו אותי במסעית לרמלה, ותבוא לקחת אותי. בעוד זה, הוא בא עם אמא, אני לא מצליח לרדת מהמסעית. אני אומר לו, אבא, בואו נפתח את הדלת, איכשהו אני צריך להתחלק למטה, ובאמת, הייתי במצב גופני, המסע הזה גרם לי לכאבים בכל הגוף. משהו שהזכיר לי בשלב יותר מאוחר, שעשיתי את מרתון טבריה, הייתי חולה אחרי זה שבוע. זה פחות או יותר אותו דבר. אבל כן, חזרתי הביתה, התאוששתי, ובנובמבר 71 הלכנו לצבא, לטירונות קורס מ"כים של בני המשקים בכרמיאל. מגיעים ל-906, יחד איתי בבני משקים היו עוד חבר'ה מהכיתה שלי, צביקה, אודי, אייל מהקיבוץ, בני, וכמובן כל החבר'ה שעברו את הגיבוש מהשייטת. חילקו אותנו בשתי פלוגות, והתחלנו את הטירונות. היה חורף קר, בצורה חריגה, כבר במסע הראשון אנשים קפאו, והיה צריכים להיות קצת קשוחים בשביל לשרוד את זה כמו שצריך. לפחות התנאים ב-906, זה היה בסיס חדש, אנחנו היינו המחזור השני של השייטת שהיה שם, והיו חדרים ומקלחות ומים חמים וחדר אוכל, הכל באמת בית מלון, ולפחות היה לה לחזור. הסדרות בחוץ היו קשוחות, וצריכים להיות סדאי טוב, ללמוד לשרוד בגשם הזה, באוהלים, אבל עשינו את זה. אני הייתי, המקצוע שלי היה, אני הייתי מקלען, ועל הגב היה תרמיל של איזה 10 קילו עם מחסניות, ועם זה התנהלתי. סך הכל הייתי חייל טוב, טירונות עברה לי די בקלות, לא עשיתי... הטירונות זה הייתה טירונות של השייטות או יחד עם... בני משקים. כלומר גם סיירות רק בני משקים שיועדו ללכת לנחל, לפיקוד בנחל, וסיפרו לנו גם עוד אנשים, חבר'ה צעירים, כלל צה"ל ומג"ב. ובסופו של דבר, כולם אנשים, כולם בני אדם,
והכרתי את ישראל השנייה בטירונות, באמת, אני עד אז, איפה נתקלתי בהם. וגם מאז היו לי חברים טובים, יש לי חבר עד היום, שהוא היה, אני חושב, סגן ניצב, הוא ניצב במשטרה, גדי דורון, המפקד במשטרת בת ים, החבר טוב שלי. והגענו, עכשיו, הטירונות עצמה, אחד הדברים היותר קשים, היה שלא יוצאים הביתה. כל הטירונות אולי יצאנו פעם אחת הביתה באמצע. זה טירונות של 3.5 חודשים. קורס מ"כים זה ההמשך של הדבר הזה, אבל כמובן קורס מ"כים זה קורס מ"כים, אתה מתחיל גם פיקוד קצת, להזיז חיילים מפה לשם, עושים תרגילים מחלקתיים, פלוגתיים, ואפילו גדודיים, התרגיל של הנחל, תרגיל מאוד גדול בנגב, וראינו מה זה צבא קצת אחר. במסגרת הקורס מ"כים יצאנו ניר, לא מסתדר לי משהו. תן לי את מסלול ההכשרה שלך. גמרתם את הטירונות ב-906, לאן אתה עובר אז? לשייטת, אבל זה בסוף קורס מ"כים. קודם עושים קורס מ"כים? כן. אני חשבתי שאתה התבלבלת. קורס מ"כים, עושים אותו, גומרים אותו, ורק אחר כך עוברים לגיבוש. אבל נחזור רגע לקורס מ"כים. היו שלנו 2 מבצעיות במסגרת קורס מ"כים. אחד זה מערבי באזור חניתה, והשני זה היה בהר דב. שמה שזכור לי מהר דב זה שהדרך העלייה הייתה קטלנית, עם כל המשקלים על הגב, זה היה משהו לא נורמלי. המזל שזה היה ככה סוף החורף, תחילת האביב. הפלוגה השנייה שלנו, מקבילה לנו, נתקעה שם למעלה בשלג, והורידו להם עם הליקופטרים, סמיכות ודברים בשביל לשרוד. אנחנו עלינו, ירדנו, הכל בסדר. בכל אופן, בסוף קורס מ"כים, הפרדנו בשלום לכל החברים, שהיו מאפני משקים, והגענו לשייטת, ולשלב המכין. שלב המכין הוא למעשה המסננת הגדולה של הקורס, שבו אתה נדרש לגלות את כל היכולות שלך. ריצות שלא נגמרות, מסעות, שחיות, ואימונים נוספים, סירות גומי, אתה מתחיל לצלול, צלילת אוויר, בכל אופן נחשף למיומנויות של לוחם שייטת. הקורס הוא 3 חודשים, 3.5 חודשים, באמת מאמץ אדיר מבחינה גופנית. גם פה כמעט ולא היו יציאות הביתה, פשוט בשביל לתת לגוף להתאושש מהמסעות. אי אפשר לנסוע הביתה ולחזור חזרה לדבר, צריך לנוח. זה היה מכין, סך הכל היה קשה, אבל זה היה מאוד מחשל. מבחינה גופנית, אני התחזקתי בצורה לא נורמלית. הקורס הבסיסי הוא קורס שאנחנו מתחילים ללמוד צלילה קרבית. צלילה קרבית זה מכשיר חמצן, ששוכב לך על הבטן, נמצא על הבטן, ואתה עצמאי, זאת המכשיר הזה, לצלילה קרבית, אתה לא מוציא בועות, זה מערכת סגורה, אתה נושם ונושף, וזה עובר סינון של, נקרא סוד הסין, זה חומר כימי שסופח את הסיור, ומשחרר לך אוויר חמצן נקי חזרה. במסגרת של הבסיסי יש מסעות, היה מסע אחד מתל אביב לשייטת, ועוד מסע עוד מסע אחד גדול שהיה, אני לא זוכר כמה קילומטרים, אבל מסע גדול, ריצות ארוכות לבית אורן, בחזרה. התחלנו להפעיל סירות גומי,
ולחתור בקייקים. זה היה מעניין מאוד, נחזור לשם. ותוך המכין, אז בתוך המתקדם, התחלנו להיחשף גם למה שקורה בשייטת. אנחנו היינו במחנה קטן. מחנה קטן זה בסיס, על יד הבסיס של הלוחמים. יש הבסיס של התלית, יש מחנה קטן, שם מופרד ממנו. ואז 600-800 מטר מהזה, זה המחנה שהוא היה של הבית ספר. שם הקורסים היו מתנהלים, זה בשביל לעשות הפרדה, בשביל לא לחבר בין הדברים. בשמחה רבה נגמר השלב הבסיסי, כשאנחנו כבר יודעים לצלול חמצן, התחלנו לצלול בנמל, צריך קודם ים פתוח, ואחרי זה צלול בנמל, שזה היה מאתגר, והצלילות בנמל הסתברו כמה דברים. א', לא כולם מסתדרים עם השעונים, עם המצפן ועם המדורק, ועם החושך, ועם הרעשים של הנמל, וזה רעשים שלא מוכרים במקומות אחרים. בן זוג שלי בצלילות בנמל בהתחלה היה אפי איתם, שהוא חבר שלי עד היום, למרות הכל, ואפי לא הסתדר עם המצפן, הוא הלך לאן שהוא רצה, אחרי כל צילה עושים תחקיר, והוא מספר סיפור, אני מספר סיפור שני, וזה לא מסתדר, ועוד צלילה ועוד צלילה, אז אמרתי למדריכים, חבר'ה, שמישהו יצלול איתו, שהם הבינו לבד, ויראה מה קורה. צללו איתו, והוא נפרד מאיתנו, וכאמור, נשארנו חברים טובים עד היום. בבסיסי, באיזשהו שלב עוברים לנמל, כשהצלילות מתארכות, וצריכים להיות בנמל, בשביל לא לבזבז את הזמן על מנהלות, לנסוע מהתלית לנמל וחזרה, אז יש שלב שנקרא קובה, זה שובר בנמל, השובר המזרחי של הנמל, ומשם היינו יוצאים לצלילות. עכשיו, היום מתחיל בבוקר, בוקר זה שחיית בוקר, בשייטת שוחים בים שער, ובקובה שוחים מזרחה, שוחים באיזה מצוף, 150-200 מטר וחוזרים. בתקופה הזאת היו רוחות מזרחיות, קור כלבי, באמת, לי היה קר כל היום הייתי כחול, היה לי קר, חיכיתי כבר לשלב שאני אכנס למים בנמל, שהיו יותר חמים, זה היה מטורף לגמרי. ובקובה אתה באמת מתחיל להיות צוללן מקצועי, לדעת לצלול לפי מצפן, לפי שעון, ולשמור עומק, חשוב מאוד לשמור עומק. והיה לי בן זוג רמי לדור, האח של מצובה, ואנחנו פשוט היינו צוללים מעולים, היינו גומרים מסלולים לפני כולם, כל הזמן חשבו שאנחנו מסבלים או משהו, פשוט היינו הולכים כמו שצריך על המצפן, ומגיעים ותופרים את המסלולים בצורה מעולה. ועד קוף 105 הוא אחרי זה בשלב המתקדם. מה זה קוף 105? בנמל צוללים קוף 103, זה מסלולים בינוניים, משהו כמו שעה וחצי עד שעתיים צלילה. ובמתקדם אתה מתחיל לצלול צלילות ארוכות בנמל, נמל חיפה, נמל ענק, וזה נקרא קוף 105, זה הקוף מקסימום. זה צלילות של לפעמים 3.5, לפעמים 4 שעות, אתה גומר את הצלילה, אתה גמור. בכל אופן, גמרנו את הבסיסי, התחלנו את המתקדם עם הצלילות,
עשינו תרגיל אחד עם צוללת, המקבילה של הדקר, שקראו לה לוויתן. באשדוד, מפליגים בצוללת, יוצאים באיזה מרחק מסוים מהנמל, צוללים אל השובר, עושים פריצת שובר, שזה משהו שאתה צריך להיות באמת מקצוען בשביל לא להיפצע ולא להישאב לתוך הטטרפודים של הנמל. אתה פורץ את השובר, עושה מסלול בתוך הנמל, תוקף את המטרות שנתנו לך וחוזר חזרה אותו דבר וחוזר לצוללת. הדבר שאני הכי זוכר מהתרגיל הזה, שאתה מגיע מעומק 8 מטר, בצלילה אתה רואה את הצוללת יושבת על הקרקעית, מפלצת ענקית, עם אורות סגולים, שמסמנים את הכניסה לצוללת, וזה תהליך לא פשוט, שגם עם כמה לוחם אחד לפחות איבד את חייו בתהליך הזה, של הכניסה, זה כניסה לצוללת וכניסה לתא המעבר בין הים לבין הצוללת. תהליך שאתה לומד, ואם אתה עושה את זה כמו שצריך, אז זה כמו שצריך, אתה יוצא מזה בצורה טובה. לא כל יום אנחנו שומעים סיפור כזה, אז בוא תפרט לי קצת. אתה במים? לכאורה נראה פשוט, אבל הוא לא פשוט. דורש מיומנות, דורש קור רוח, צריך להיות קר רוח. בשביל לעשות את זה כמו שצריך, צריך לעשות, תחשוב שאחרי 4 שעות שחייה וצלילה, אתה מגיע די מוטש לעניין הזה, אתה צריך, אבל... כמה לוחמים נכנסים לתוך הסס הזה? 2. כלומר, זה הכל עובד בזוגות. הכל בזוגות, זוג, תהליך ארוך, לוקח הרבה זמן, אבל זה מה יש. צוללת, ברגע יחסים לצוללת, היו צוללות גדולות, זה היה ממש נוח. זה התרגיל עם הצוללת, זה תרגיל מאוד מיוחד שעשינו בקורס, כמו שהזיכרון שלי, זה שאתה בא מלמעלה ואתה רואה את האורות הסגולים האלה של הצוללת, והים יחסית צלול, מדהים, באמת תמונה, אי אפשר לשכוח, אני לא יכול לשכוח את התמונה הזאת עד היום. במהלך המתקדם, הגענו לחודש מאי, ובחות או יותר אמצע הזה יש כוננות למלחמה עם סוריה. מפרקים את הקורס למגמות, בשייטת יש 3 צוותי קרב. צוות אחד זה של המשיטים, של סירות, הצוות השני זה של פושטים, והצוות השלישי זה של כלים חזירים, צוללות ננס, נקרא צדיק 2. עשו לנו מבחני התאמה, מאחר ואני רציתי להיות בסירות, אז עשיתי כאילו, לא הייתי טוב בכלי צדיק 2, שלא רציתי להגיע שם פשוט. למרות שהשתתי כמו שצריך, אבל לא רציתי. חילקו אותנו למגמות, אותי צוותו לבית 10 כמו שרציתי, זה המגמת סירות, וכבר במסגרת הקורס למדנו לנהוג בסירות, ולמדנו להפעיל נשק. הסירות עצמם זה סירות נקרא סנוניות נשק. סנונית זה הסירה, 28 רגל, 2 מנועים בנזין, התחילו קטנים וגמרו גדולים, מ-200 כוח סוס עד 355, כל איזה שנה, שנתיים הגדילו את המנועים, מי שגדל המשקל. אתה לומד להפעיל נשק מתוך הסירה, זה מגי, זה RPG, זה לאו, כל הדברים איתם. בסוף הקורס, מה שהיו עושים כאילו קורס הסבה, בסוף הקורס עשו במהלך הקורס. חסכו 3 חודשים של אימונים. וככה הגענו לחודש ספטמבר. אנחנו ממש בסוף ההכשרה, עושים לנו סיום קורס, ואנחנו טסים לאנגליה, לאימון
חילוץ מצוללת, זה אימון מגדל נקרא. למה צריך באנגליה ואי אפשר בארץ? אימון מגדל, צריך מגדל של איזה 30 מטר, 40 מטר גובה. זה לא שהוא בתוך האדמה, פשוט מעל האדמה, אבל דורש הרבה משאבים ואנשים מיומנים שיעבדו שם. בכל אופן מגיעים לפורטסמות', עשינו את האימון, יום אחד או יומיים, היה כיף, ובעיקר נהנינו מהאוכל של חיל הים, של האנגלים, ואיזה אוכל היה להם שם, חבל על הזמן, אנחנו התמקדנו בקינוחים. מעניין מה אתה זוכר? אני זוכר את השניצלים ואת הקינוחים, כל השאר לא מעניין אותי. באמת, טיילנו וזה היה נחמד מאוד, גם הטיסה לשם והטיסה חזרה, זה היה במטוס סטרטוקורזר שנקרא מצדה, שהיה מפציע את הנשיא, באמצע הטיסה נפתחה הדלת, חוויה מטורפת. גרוטה מקרתה את הטיסה, זה היה כמו לטוס לארצות הברית מבחינת זמן, זה לא נגמר. בכל אופן חזרנו לארץ, נסענו הביתה, קוראים לנו, אנחנו כבר ממש בשבוע הראשון של אוקטובר. טסנו בשבוע האחרון של ספטמבר, נכנסים בשבוע הראשון של אוקטובר, חיל הים החליט שהוא עושה תרגיל חילי, חיל הים הריחו שהולכת להיות מלחמה, והתכוננו לזה. החליטו שעושים תרגיל חילי, אנחנו בתור צעירים, התפקיד שלנו היה במסגרת הזאת לפשוט על מפעל הבלוקים בפרדס חנה. הגענו עם סירות, צחינו, עלינו לחוף, הלכנו למפעל, שמנו מטעני דמה, חזרנו חזרה, נסוגנו לנחל מערות, לא קרוב, והיה ברור לנו שפה הולך להיות תרגיל עופר, ושלא הצליחו לעשות אותו במהלך הקורס, וכבר היינו לוחמים. ובאמת, אלף היינו עייפים, נרדמנו, תפסו אותנו, קשרו אותנו כמו שצריך, על המשאית, נוסעים. לאן נוסעים? לא ידענו. עשינו לחש, לא ידענו. והתחיל התרגיל, תרגיל היה ביום שני בבוקר שתפסו אותנו עד יום חמישי בערב. תרגיל, שלפחות שניים מהחבר'ה שלנו גמרו אותו בבית חולים. אפשר להבין את העוצמה שלה, אבל זה מחשל ומלמד מאוד, מאוד. מי שיגיד שלא, אז הוא לא עבר את התרגיל הנכון. בכל אופן, באמת היה תרגיל קשוח. אפשר להגיד קשוח. בסוף התרגיל נסענו חזרה, תרגיל היה בסטלה, מסתבר. חזרנו חזרה לשייטת, עשו לנו ארוחה, לא יודע אם אפילו התקלחנו, אני חושב שהלכנו להתקלח, עשו לנו ארוחת סיום יחד עם המדריכים ועם החבר'ה מ-504, שהיו החוקרים ואלה שטיפלו בנו, ולהפתעת כולם, למחרת בבוקר, אנחנו ככה מדדים, אומרים לכולם, להגיע לחדר תדריכים, ומודיעים לנו שמחר פורץ מלחמה. ניר, לפני שאנחנו נכנסים למלחמה ואיפה תופסת אותך המלחמה, השייטת זה לא רק ים, זה ים יבשה. איפה אתם עושים את אימוני החי"ר? כי התמקדת בצלילות ובאימוני הים. בשייטת היו מספר קצינים שעשו בד אחד חי"ר, והבינו קצת בחי"ר, והיינו עושים סדרות. היינו עושים סדרות בזעורה, סדרות לשווא. עשינו עוד סדרה אחת ליד עין זיוון, ממש איפשהו בסוף
בסוף הבסיסי, אני חושב, תפסה אותנו שם הפגזה, או במתקדם, הפגזה ארטילרית של הסורים, היה יום קרב, כל הרמה בערה. זה היה מחזה שאחרי שההפגזה נגמרה, ירדנו עם האוטובוס דרך הירדן, ועלינו חזרה למעלה, כל הרמה בערה. זו הייתה תמונה מטורפת, פשוט לא נורמלי. אש, הכל אדום, כל הרמה הייתה אדומה. זה, פה לפחות למדנו מה זה ארטילריה. אנחנו נצמדנו שם על איזה תל שעל יד עין זיוון, והפגזים נפלו 200-300 מטר מאיתנו, ככה עברו את ה... זה היה משהו מחשל את האופי. אתה אומר, אתה צריך לטפק, אין לך מה לעשות. תפוס מחסה, תקווה לטוב. יצא לכם לעשות איזה תרגילים משותפים עם סיירת מטכ"ל, סיירת צנחנים, או שלא היה דבר כזה? לא בתקופה הזאת, לא בתקופה הזאת. בהמשך לאותה סדרה, עשינו עוד תרגיל אחד חשוב, שזה היה תרגיל פשיטה על הבסיס של האוקי, ליד שדה התעופה. גם כן באנו עם הסירות, הפעם הנחתנו אותם על החוף, ושיש שם, אפשר למשוך את החוף הוא מאוד קרוב, המצוקים מאוד קרובים לים, ומסתירים למעשה את קו המים. מי שבא מלמעלה על המצוק לא רואה מה שקורה למטה. אז הגענו עם הסירות, משכנו אותם עד הקו של המצוקים, עלינו למעלה, היה תרגיל פשיטה, חבל הזמן, ממש מעולה, וזה לימד אותי לקח חשוב בהמשך, גם עם המתקדם שהדרכתי וגם שהייתי ביחידה, שמעבר לתרגיל עצמו אתה חייב לוודא שהצד השני יודע שאתה בא. אפילו שזה הכל בהפתעה ואתה מנסה, הצד השני חייב לדעת. אחרת זה יכול להיגמר באסון. ובאמת, הדבר הכי חשוב בכל העסק הזה, זה היה התיאום והכנסת בן אדם שלנו בתור בקר באירוע, בבסיס. בקורס מתקדם, הייתה לנו, גולת הכותרת של קורס מתקדם זה הסדרה בשארם. והיו שם הרבה אפשרויות לאימונים. מה שאני זוכר הכי טוב זה היה תרגיל של בסיס יום, בראש של שארם א-שייח יש תעלת מונגרובי, מי שלא מכיר, והתעלה הזאת מתמלאת ומתרוקנת בהתאם לשפל והגאות. אז עשינו תרגיל של בסיס יום בתעלה הזאת, הכנסנו את הסירות לפנות ערב, הסווינו אותם, הסתווינו בשטח, בגלל שבאים לחפש אותו עם אווירון. ולמחרת הוצאנו, שעלה השפל לפנות ערב, הוצאנו את הסירות, הפלגנו, עשינו תרגיל תקיפת מעגן שארם בצלילה. צלילה קרבית בים סוף, באמת, זה בעיה שצריך להתייחס אליה באופן שונה לגמרי. ניר, אנחנו ב5 לאוקטובר, אתם מתחילים להבין רחשי מלחמה, מה קורה בשייטת? ביום שישי, כאמור, אחרי שאספו את כל הלוחמים ואמרו לנו שהולכת לפרוץ מלחמה, כל אחד הלך והתארגן עם הציוד צלילה שלו. כל השייטת עשתה קורס, מסלול מפרץ זה נקרא, צוללים למזח במפרץ, הם חוזרים, פשוט בשביל לבדוק כשירות של המכשירים בעיקר, שהמכשירים תקינים. לאחר מכן הולכים לעשות השלמות של ציוד אישי, מחסניות, כל מה שקשור לציוד לחימה. ומחכים. זה ככה נגמר יום שישי, ושבת הסירנה הידועה של 2 בצהריים, כולם אמרו שהמלחמה תתחיל אחרי הצהריים, התחילה בצהריים, ובשייטת ביום שבת לא היה כלום, אבל ביום ראשון או שני התחיל להתבשל איזה מבצע גדול מאוד בצפון, בסוריה, מבצע פיצוץ של איזה גשר מרכזי על כביש דמשק,
והיו הרבה לוחמים, אנחנו בעיקר, בגלל שהיינו צעירים וחזקים, היינו הסבלים, וכל אחד היה לו מטען של 10 קילו, חומר נפץ. עשינו איזה מודל, עד כמה שאני זוכר, עשינו מודל ביחידה, על הגשר של הרכבת בעתלית, ועלינו לאוניות אם, 2 אוניות אם, סירות גומי, והפלגנו. אני רוצה להבין, זה מבצע שהיה מתוכנן מראש לפני המלחמה, או לא. גובש עקב הצרכים, או התפתחות האירועים תוך כדי המלחמה? עקב האירועים, ובשביל לחסום כוחות סורים שיבואו מהצפון לדרום, הוחלט לפוצץ איזה גשר מרכזי. לא התאמנתם על תוכניות מראש, לדוגמה, כשאם תפרוץ מלחמה, אנחנו תוקפים את צור, את צידון, את ביירות? התוכנית היחידה שהייתה בשייטת, לפחות שאני יודע, שהייתה בשייטת, הייתה ליידי, זה המבצע לתקיפת נמל פורט סעיד. זה התוכנית היחידה שהייתה והתאמנו אליה. כל השאר לא היה. לא היה. במלחמה, כמו מלחמה, זה תופס אותך בהפתעה, אתה לא יודע שזה יהיה מחרתיים. ויצאנו למבצע הזה. מפליגים, הולכים לרדת לסירות, אולי אפילו ירדנו, ואולי אפילו קצת הפלגנו, אני לא זוכר, ועוצרים אותנו ומחזירים אותנו חזרה לשייטת. אז מסתבר שכנראה הייתה איזו דליפת מידע וחיכו. הסורים ידעו שהולכים לפוצץ להם את זה. בקיצור, חזרנו חזרה, אכלנו כמה ימים טוסטים, ואז הוחלט לפצל את השייטת לשניים. חלק יורדים דרומה, בעיקר בית 10, אבל גם הצוללים, צדיק אחד, וחלק נשאר בצפון, זה בעיקר צדיק 2, החזיריים, ובית 10. הרבה פעילות לא הייתה, כל יום קיבלנו סקירת מודיעין, לקראת אמצע השבוע השני הייתה ירידה מנהלתית של סנוניות לאשדוד, היה איזה מבצע שאמור להיות לא ברור, אני עד היום לא ברור לי מה היה מהות המבצע הזה, אבל בכל אופן ירדנו לאשדוד, הסנוניות, הכוח שהיה אמור לצאת למבצע הגיע דרך היבשה, עלה לכלים, יצא לים, לא יודע, התברברו בניווט, משהו לא הסתדר שם, וחזרו חזרה. אנחנו חזרנו לשייטת, ובשבוע האחרון, בשבוע השלישי, הוחלט לרדת למטה, לתעלה, בכל אופן לעזור לצה"ל במלחמה. ניר, אנחנו כבר בשבוע השלישי לפי מה שאתה מספר של המלחמה, צה"ל עובר טלטלות לא קטנות, מכה קשה בסוריה, בחזית הסורית נפרצה לגמרי, בחזית המצרית הצבא המצרי צלח, חיל הים יש לו הצלחות בניגוד לששת הימים, לטקיה, פורט סעיד, שייטת 13 המעוללת, אוכלת ביסקוויטים בעתלית. מה? גם אנחנו שאלנו את עצמנו מה קורה, ובאמת חלק מחיילי המילואים, מלוחמי המילואים, עלו לרמה להילחם עם הצנחנים. אנחנו בתור סדירים לא היינו יכולים לעשות את זה, ואז הוחלט להוריד את השייטת לבלוזה, כל מי שנשאר בשייטת, לרדת לבלוזה, לאיזה מבצע מתוכנן על הסרטון בפורט סעיד. פורט סעיד, במערב של פורט סעיד, בדרום מערב יש סרטון
שלמעשה מאפשר גישה, עוקף את העיר מצד שני. והייתה מחשבה שאנחנו נעשה איזה, נפרוץ איזה, נהיה ראש גשר או משהו כזה, בשביל לחבור עם הכוחות שריון שיבואו מצד שני, מהדרום. בכל אופן ירדנו למטה, אנחנו כבר ממש ב-17 או ב-17 לחודש, ב-17-18 לחודש, היום האחרון של המלחמה, לפני הפסקת האש הראשונה. ויש רחש בחש בכוח. אומרים שזה מבצע התאבדות ולא היה מספיק מודיעין וזה לא נראה טוב. בעיקר מילואימניקים הביאו התמרמרות מאוד גדולה על המבצע הזה שהולך להיות. ובאמת בסופו של דבר המבצע בוטל ברגע האחרון. כשהתזמורת במרכאות של טילים שהמצרים ירו באותו לילה, זה היה משהו פשוט מטורף. כמה טילים הם ירו לשמיים, לא יודע לאן אפילו, אבל היו המון טילים. אנחנו למחרת פיצלו אותנו לצוותי קרב, את הלוחמים, לא מילואימניקים, רק את הלוחמים הסדירים. ואותי צוותו עם עוד 9 לוחמים ומפקד מילואימניק, לשמור על גשר הגלילים. הבטחנו איזה מין צ'ק פוינט כזה על הגשרים, לראות שלא מגיעים משם מצרים בטעות, ונפקח. להיות על יד הגשר, על יד ראש הגשר בצד המערבי, ליד התעלת מים המתוקים. אני כאמור הייתי בגשר הגלילים, שם הייתה החצר, על יד הייתה החצר, כל הזמן הפגזות, המצרים כיוונו לשם כל הזמן, לא היה שקט אחד, לא היה שקט, רגע אחד לא היה שקט. אחרי יום או יומיים החלטנו שאנחנו צריכים להתארגן, לקחנו את עצמנו לחווה הסינית, הבאנו כמה מכוניות, אני לקחתי זיל עם איזה 8,000 ליטר בנזין, הבאנו אותו, לקחנו גם עוד ג'יפ אחד, וככה התנהלנו בין הגשרים, בין החבר'ה. היו 3 גשרים, היה גשר הגלילים, היה גשר הדוברות והיה גשר הקבוע, זה גשר קשוח. והיינו מאבטחים, היו עושים סיורים אלימים לאורך תעלת המים המתוקים, לוודא שאין כחוליות של מצרים בצד שני, ממש באש. וגם הגענו לפעיד, החלפנו בגדים סוף סוף, התקלחנו, טלפנו הביתה, כל אחד היה איזה 15 שניות להגיד שלום, וגם היינו רעבים, לא היה אוכל, זה היה מטורף. והחלטנו שאנחנו הולכים לחפש אוכל, על יד איפה שהיינו היה מחסן, היה בסיס של המצרים, מסתבר שהיה שם מחסן מזון לא קטן של שימורים, והלכנו והבאנו משם כמויות של שימורים, העלינו לשייטת טרנזיט שלם של שימורים, שיהיה מה לאכול. זה היה פשוט האוכל של המזרח אירופה, איזה דברים, אכלנו שם בית מלון 5 כוכבים, היה מתגאה בזה. בכל אופן, ככה עברנו כמה ימים, עשינו גם חיפושים אחרי טנקיסטים שנפלו מהדוברות, זה היה לא נעים, אבל לא הייתה ברירה, צריך לעשות את זה. זה הצוותים עם 2 טנקים שטבעו, כן, לנסות לחלץ את הצוותים? כן. אני לא צללתי, אבל היינו בהבטחה שלהם. תוך כדי זה גם התוודעתי קצת לכמות ההרס שהייתה על הצירים אל התעלה. המראה הביזארי שאני הכי זוכר מעבר לכל זה ערובה של D9 או D10 שקוע בחול. רק הערובה בציצה. פשוט שקע
נשאר שם כאנדרטה. ואחרי כמה ימים, אולי יום או יומיים, הזמן זה, אבל הודיעו לנו שאנחנו יורדים, ואנחנו תחת אוגדת שרון, יורדים, מצטרפים לאוגדת ברן, ויורדים לטהר את המעגנות בצד המערבי של מפרץ סואץ. יש שם הרבה מאוד מעגנות עם הרבה מאוד סדגים. אז אני הייתי בצוות של 6-8 לוחמים, מרק היה המפקד שלנו, אלי מרק, הוא עלה משרם, הוא קיבל אותנו והצטוותנו ליעקב לפידות, הוא היה אז מג"ד, בטונים. אני רק רוצה להגיד שגם אלי מרק התראיין אצלי, וגם יעקב לפידות, לימים האלוף לפידות. קיבל אותנו בסבר פנים יפות, יצא לי להיות איתו קצת פטנג, אני לא חוזר לשם, אבל כן, ירדנו למטה, פוצצנו, עברנו כמה מעגנות, פוצצנו שם את הסדגים, עד שמרק נפצע ביד, ואז החליטו לסגור את הסיפור הזה, עשו את זה בטח אחרים, אנחנו לקחו אותנו, נסענו לרס כניסה. רס כניסה היה מוצב קדמי, בסיס קדמי של השייטת, שהשייטת פנתה בצד המזרחי של מפרץ סואץ, מול קצת מצפון השדואן, באזור הריפים, באזור שהוא טיפה שקט מבחינת הים, הקימו בסיס קדמי, הביאו לשם סנוניות, 4 סנוניות או 5. מה זה סנוניות? סנונית זה סטירת הנשק של בטסה, של יחידת הצירות. והתארגנו בהמשך של מבצעי מגבית, עשינו איזה 8 מבצעים שמעבר, כן, בהמשך ישיר של המלחמה. מעבר לצד שני של המפרץ, בים קשה מאוד, הים תמיד היה קשה, שהים הוא דרומי, והיינו עוברים בצד שני, כמה שעות מערב, היה שולת מוקשים, ואולי איזה סתר אחד שנשאר, וחוזרים חזרה, ככה יום כן, יום לא. יצא לי, אני נהגתי כל הפעמים, 18 שעות רצוף על ההגה, מים מכל הכיוונים, אבל זה היה מאתגר, רק מראה את היכולות של הכלים והיכולות של האנשים. בסופו של דבר, אחרי זה 10 ימים או שבועיים של מבצעים כאלה, שראו שזהו זה, אין יותר במה לחשוש, ירדנו לשרם, והתמקמנו בבסיס, שייטת הקימה בבסיס בשרם, זה עדיין לא היה סנונית, אבל בסיס במפרץ שרם. יותר מאוחר עברנו לבסיס סנונית, הכשירו, ראו שזה לא מתאים להיות במפרץ עצמו, מצאו מפרצון. בהמשך, יותר דרומה, ושם מיקמו את הבסיס של השייטת. העברנו את הזמן, זאת אומרת, אני לא זוכר שעשינו משהו חריג, לי אז נפל האסימון, שאני רוצה להיות קצין, ורוצה לנהל את הדברים אחרת. אני לא אומר שהיה ברדק, אבל זה לא נראה מסודר. זה לא היה מסודר בקיצור. וביקשתי ללכת לקורס קצינים. היית חתום קבע אז? כן, היינו בקבע, היינו בשנה הראשונה של הקבע. כמה זמן חתמתם? 5 שנים. ואחרי זה עוד שנה. באיזשהו שלב עליתי למעלה לצפון, אמרו לי, אתה הולך לקורס, קודם לקורס חופשי, גדודים.
עליתי למעלה, אמרתי להם אני רוצה לעשות רישיון נהיגה, משאית, אמרו לי יש לך 3 ימים או 4 ימים, אמרתי להם בסדר, באתי למנהל בית ספר שם בחיפה, אמרתי לו תשמע 3 ימים אני יוצא פה עם רישיון, הוא הסתכל עליי ככה, אומר לי מאיפה, אמרתי לו תראה, קח אותי לנסיעה, אנחנו נוסעים ב-D400 שלו, אני שט לו שם ברחובות כאילו שאני, זה, הוא אומר לי תגיד מאיפה אתה יודע לנהוג ככה? אמרתי לו תשמע אני טרקטוריסט, נוסע עם כלים רחבים, לא מפחד משום דבר. ומשם ניסיון. היה לי רישיון פרטי, יוצאתי על אוטו, אבל על משאית זה סיפור אחר. 3 ימים היה לי רישיון, והלכתי לקורס חופשי. א', אתה פוגש את ישראל, כמו שאמרנו, את ישראל השנייה והשלישית. חבר'ה, חבל על הזמן, באמת. אחלה אנשים. ו3 חודשים זה לא פשוט, זה יום, בשדה, בבת 10, והדבר הכי חשוב זה 3 שבועות האחרונים, זה בבית חולים. השתלמות ממש מקצועית. אני הייתי בתל השומר, ואז ראיתי מה זה להיות רופא, אח, אחות, איזה מחויבות יש לאנשים האלה, זה המדהים. ומה שעוד יותר הדהים אותי זה, פשוט נתנו לך להיות אחראי, או לעשות אירועים. אתה תוקע לילדים, מזריקים בתוך הגוף, עושה להם זריקות, עושה להם אירועים, כאילו זה המקצוע שלך. ומהבחינה הזאת, הקורס פשוט מעולה, באמת, עשינו אירועים בלילה, בתנאים קשים, וזה היה, בהמשך זה הוכיח את עצמו, נגיע לזה. זהו, בסוף הקורס, אנחנו כבר לקראת סוף השנה, 74, אני הייתי אמור לקורס קצינים, במשהו, דצמבר, משהו כזה, 74, הולכים לבד אחד. אני, בגלל שהייתי חובש, אז גם הייתי חובש, הבאתי את כל הציוד לשייטת, היה אפוד מיוחד, כולם שם רצו לקחת את האפוד הזה ממני. גבי אופיר היה הממ"ח שלי, ואיתו שמרתי קשרים טובים יותר מאוחר, היינו נוסעים ביחד למשחקי כדורסל של מכבי תל אביב. האלוף גבי אופיר? גבי אופיר, הוא היה הממ"ח שלי. יחד איתי בקורס קצינים היה יובל רבין, ישנו ביחד באותו חדר. היינו שם בחיל הים, היינו 8 חבר'ה מהשייטת, שריונרים, וחבר'ה מחיל אוויר, כמו יובל רבין, שהוא בא מחיל אוויר. בקרה, הוא נאמן. בכל אופן, היה קורס א' נהנה. איזה קורס אתם עושים? חירו? אגם, סליחה. קורס אגם. תגולת הכותרת בקורס זה התרגיל מסכם, לכל אחד יש תרגיל מסכם. היה הדבר ראשון, בין השאר היה תרגיל ניווט יתדות, אני הייתי טוב בניווט. תפרתי אותם שם, הייתי מבסוט על כל הראש. ואחר מכן התחילו תרגילים. אני ממש, זה היה כבר לקראת הסוף, באמצע הקורס, יום אחד אומרים לנו, תשים, באים לקחת את המסוקים, תשים לסבסטיה, לגרש את המתנחלים. תשמע, פגשנו שם את גדוד 50, והם הרביצו מכות, וואלה, אנחנו אמרנו, מאיפה הדברים האלה הגיעו, היה לי חבר מהקיבוץ, שהיה בגדוד 50, הוא אומר לי, ניר, יאללה, תצטרף. ועדפנו אחריהם שם, והפרחחים האלה, הוציאו לנו את המיץ על הגבעות, בכל אופן, זה היה פינוי, פינינו אותם, בסופו של דבר, פינינו, הם חזרו חזרה, אבל אז זה הפינוי, היה מאוד לא סימפטי להשתמש בכוח נגד, מה זה נגד האחים שלך, בסופו של דבר. הגיעו לצבא וחלקם היו חיילים משוחררים. אבל זה מה שהיה,
תרגיל סיכום שלי היה יעד מבוצע. יעד מבוצע זה אומר זחלמינג ותקיפה של יעד המבוצר, ואחרי זה להזדקות על הזחלמים, שזה סיפור בפני עצמו. טוב, הולכים לתרגיל, כובשים יעד אחד, כובשים יעד שני, ואחד השריונרים שהלך, אני כבר לא זוכר, לפני או אחריי, נכנס לעמדה, והעמדה הייתה מתוארת, הוא לא שמע פשוט. דפק כדור בראש לאחד מהחבר'ה. מזל, הכדור נכנס לקסדה, שרט אותו בראש, כמובן אני הייתי מפקד התרגיל והייתי גם חובש, עצרנו את התרגיל, עשינו פינוי מוסק, ונסיגה מסודרת, כמו שאומרים, מהתרגיל טוב. חזרנו חזרה, ועכשיו הסיפור הוא להזדקות על הזלדות, שזה סיפור. מה עושים, הולכים, מדברים עם החבר'ה שם, אומרים חבר'ה, פשוט תעשו להם תקלות. ואז לפחות חלק מהם נשארו, צריכו לפנות אותם, הם גררו אותם. זה מה שהיה. נשארנו איזה כמה זלדות שם, כאילו תקולות, ולא היינו צריכים להזדקות על, היו לא מעט, גם זחלמים וגם זלדות. בכל אופן, תמיד שאלו אותי, איך עשית את התרגיל עם להזדקות על הכלים? אז סיפרתם, אמרתם, חבר'ה, זה עניין של יחסים בין אישיים עם הדרג למטה. תהיה חבר שלהם, הם ייתנו לך את מתי שצריך, ייתנו לך את הגב. וזה מה שהיה, באמת עזרו לי, הזדקנו לציוד, וגם פה, כמו בקורס בשייטת, כוננות סורים. עוד פעם, כוננות לקראת מלחמה. מהר פרקו את הקורס, היה צריך להיות טקס סיום, רבין היה צריך לבוא לנאום, וזה לא קרה. פיזרו אותנו ליחידות, חזרנו לשייטת, להשלמה חילית, שזה גולת הכותרת של כל הסיפור. באמת, היה קורס מעניין, אבל מה שקרה לי זה שביום הראשון, בצהריים, שחקנו כדורסל, ושברתי את הקרסום. ונכנסתי לגבס. מה עושים? ואז חנינה, שהיה מפקד הקורס, אני חושב, חנינה, כן. בואי, תשמע, בוא תהיה הנהג של המשט. איזה כמה, שבוע, שבועיים. השעת זה מפקד שייטת. מפקד השייטת, כן, קרוזו. היה לופיית 132, אז היה אוטו. אז הייתי הנהג שלו שבועיים, היה כיף, לא נורמלי. ואחרי זה חזרתי לקורס, עשיתי את כל התרגילים, כמעט כולם עם גבס על הרגל. היה קורס מאלף, באמת, לעשות, להבין, לכתוב פקודה, לעשות את כל הנספחים של הפקודה, ואחרי זה להעביר את זה, לתת פקודה, ולעשות את התרגיל, ולשלוט בתרגיל. היה תרגיל על אשדוד, תקיפת נמל אשדוד, עם סנוניות נשק, הייתי בבית 10, כל אחד עשה את התרגיל, כאילו הוא מפקד על היחידה שלו. היה תרגיל עם הרבה כלי שייט, וזהו, הסתיים הקורס. פוזרנו ליחידות, כל אחד הלך ליחידה שלו. ואני כאמור הלכתי לבית 10, אילן ארד היה מפקד היחידה, גם קיבוץ נגבה, אני עם קיבוץ נחשון, היינו נוסעים ביחד, הייתי שם אותו בנגבה, נוסע עם הטנדר לנחשון, וחוזרים חזרה אותו דבר, בבוקר, ואז באמת התחילה פעילות נגד מחבלים, נגד הפתח, בדרום, בעיקר בדרום לבנון. היו לא מעט מבצעים. פה אתה כבר מדבר על מבצעי חיר בעצם. כן, מבצעי חיר. פה השייטת באה לביטוי כלוחמי עילית חיר.
עד זאת לא היה עילית, זה ממש היה התחלה של היכולות של השייטת בחיר. השייטת התאמנה, עשינו הרבה שטחי אש, והתאמנו, ובאמת זה בא לידי ביטוי, ממבצע למבצע היכולות שלנו עלו, וגם הערכה, רפול הזה הרמטכ"ל, העריך יותר ויותר, ונתן לנו הרבה מבצעים. בנוסף, במקביל, שכחתי לציין, אבל לפני שפיזרו את היחידה במלחמה, לפני שהיא ירדה למטה, שעלה צורך במבצעי פצחנים. אז עשו קורס זריז ל6 חבר'ה, אני הייתי ביניהם, בשייטת להפעיל פצחן. מה זה פצחן? פצחן זה לקחו את הסנונית, הוציאו ממנה את הכל, שמו לה חבית חומר נפץ מקדימה, עם כיסא מפלט מיוחד, כיסא שנשלף החוצה על ידי מצנח, משהו פיזיולוגי, משהו שיש לו חישובים מתמטיים, בשביל שלא תהיה מכה, אז חבל מתחלק לאט החוצה במהירות. קיצור מעניין. ומה התפקיד של הפצחן הזה? התפקיד של הפצחן זה כשמו, לפצח אוניות. בזמנו היו יוחאי וכל החבר'ה, היו להם סירות איטלקיות, פה כבר היינו עם סנוניות, היה צריך לעשות הסבה לסירות האלה, לקחו 4 סירות, והסבו אותם לפצחנים, בהתחלה עם מערכת די פרימיטיבית של פיצוץ, אבל אחר כך זה השתכלל. בכל אופן עשינו את הקורס, אתה מפעיל בודד, אתה יושב לבד על הסירה, באימונים, בעיקר לקראת, כשאתה הולך לתקוף, אז תמיד היו מעלים עוד מישהו על הסירה, שיקח פיקוד על הסירה, ברגע שאתה נפלט החוצה. למעשה זה סירה מתאבדת. כן, סירה מתאבדת, בפירוש. היה פעם משהו נקרא חזירים? חזיר זה חזיר, חזיר זה מתחת למים, פצחן זה מעל המים, וזה משהו אחר. גם החזירים הם מתאבדים בצורה כזאת או אחרת, אבל זה לא הסיפור שלי. הסיפור שלי זה הפצחנים. אני מוניתי בחר ועשיתי את הקורס, והייתי אילן ואני היינו הקצינים ביחידה. אמר לי, שמע, תיקח את זה עליך. בנינו מערך הדרכה לקורס פצחנים, ולפחות עשיתי 2 קורסים, לפחות 2 של פצחנאים. היינו לוקחים את החבר'ה הכי טובים. אתה צריך להיות יד טובה על ההגה, הרבה מאוד לשמור על קור רוח, בעיקר קור רוח. מה שקרה ביום כיפור זה שלידידיה יערי, שהיה יאיר מיכאלי וידידיה יערי נבחרו להפעיל את הפצחנים. ידידיה יערי, ברגע שהוא נפלט, קבע מנוע אחד, והפצחן התחיל להסתובב ככה סביבה, ככה דרוך עם האורות מערבבים, עד שהוא איפשהו התנגש במשהו ושקע, מצאו אותו ככה שלם, המצרים. והפצחן השני, יאיר פגע על יד סטיל, שם גרם לנזקים גדולים מאוד, הסטיל הזה הושבת. בכל אופן, אני הייתי הקצין שפיקד על היחידה הזאת, ועשינו המון אימונים, המון. דורש להיות פצחנאי, אתה צריך להיות עם סיבולת, אתה יושב גבוה, חשוף לים ולרוח, וזה מעניין. באמת עשינו תרגילים משולבים עם סנוניות נשק, ועם סנוניות תהילה שנכנסו, וסנוניות שלקחו עליהם מוקשים. עשו בידונים מיוחדים, הצמידו אותם לסנוניות, ועליהם היו 4 מוקשים, מרק 84, מוקשים אוויריים. פצצות אוויריות שהסבו אותן, והיינו עושים תרגילים משולבים בנמל חיפה, בנמל אשדוד. היה מאוד מאוד מעניין. אז זה היה החלק שלי, והייתי סגן מפקד היחידה, הייתי סגן של אילן כל הזמן, והיו מבצעים. מבצעים תחת אש. היינו מורידים כוחות למערבים, ובדרך חזרה תמיד יורים עליך מהחוף. צריך להיות מאוד סבלני. ברגע שאתה, אם אתה מרים מהירות, אז יש נד מים מהמנועים, שהמכה מגלה אותם, והיו להם תותחים מכווני מכה.
ולפחות מבצע אחד, שאילן נפצע באחד מהמבצעים האלה ברגל, אני החלפתי אותו, לקחתי פיקוד, והמשכנו, פינינו אותו והמשכנו את המבצע. זה לא סימפטי להיות תחת אש בסנונית, אתה חשוף לגמרי, אתה מאוד קרוב לחוף, ואתה צריך לשמור על חשאיות, והכי חשוב זה לבוא לאסוף את החבר'ה. וצריך קור רוח, להיות מקצוען, לשלוט בכוח, ולצאת החוצה לאט. אתה יוצא מהר, רואים אותך. אתה יוצא לאט. מה קורה שאתה יוצא לאט? מה שקורה שאתה יוצא לאט, לא רואים את הסירה. סירה ממש נחבאת בין אפילו גל בינוני של 70-80 סנטימטר, שהסירה יורדת למטה לא רואים אותה. עכשיו, אתה נוסע מהר, אתה מרעיד, זה נקרא גל ירכתיים, נד מים, שכל מקם פרימיטיבי אפילו רואה את זה בתור מטרה, ואז אתה מתגלה. והחוכמה היא לצאת לאט, לאט, בסבלנות, 2, 3, 4 מייל החוצה, לאט לאט, ואז אתה מרים מהירות ויוצא החוצה. במקום אילן הגיע עוזי, לבנת, להיות מפקד היחידה, ואיתו עשינו, אני לא זוכר, אולי זה היה אפילו עם אילן, עשינו כמה מבצעים מאוד משמעותיים לנו מבחינת בית 10, מבחינת היכולת שלנו להגיע לנמלים. עשינו מבצעים בנמל ביירות, וזה נתן הרבה ביטחון שאפשר לעשות דברים יפים. במהלך 76 עסקנו הרבה בנושא של מבצעי איסוף מל"מ. כמו שאמרתי, היינו בנמלים על מנת לאסוף מל"מ לטובת תוכניות עתידיות. בשייטת פיתחנו כמה שיטות פגיעה בנמלים, והיה צריך לבוא ולראות באמת שאנחנו יכולים להגיע לשם בלי שיגלו אותם. איך מגיעים? מקדימה, מהצד, בקיצור, ניסינו את הדברים וראינו שזה בסדר, ובאמת בניגוד למלחמת יום כיפור, פה כבר תכננו תוכניות, מפני שהיו לנו את הכלים המתאימים, ויכולות שהיינו מסוגלים לבצע, ולזה התכוונו. פשוט הלכנו ובדקנו שאנחנו יכולים לבצע את התוכניות שתכננו. אמרת את זה כזה חצי בהיסח דעת בניגוד למלחמת יום כיפור, אז בואו נחזור רגע אחורנית. דיברת על זה אבל שמת את זה ככה, מלחמת יום כיפור השייטת לא עשתה כלום. במלחמת יום כיפור המבצע היחידי שהיה מתוכנן בשייטת זה מבצע לילי, מבצע של צדיק 2, החזירים, הצוללות ננס, שהיו אמורות, נכנסו לתוך נמל פורט סעיד, הצמידו מוקשים לכלי שייט, למזח, לזה, וכלי אחד הצליח לצאת החוצה, וכלי אחד נשאר בפנים, עד היום. לא יודעים מה קרה לעודד ולאלי קמחי. האכזבה שלי לפחות הייתה שא' לא לקחו אותי להיות בכוח שהיה אמור לחלץ, להיות בחילוץ, לקחו כבר חבר'ה מהמחזור שלנו, אני לא, אכזב אותי, אבל כלקח לעתיד היה ברור שמלחמה תתפוס אותנו תמיד שאנחנו לא מוכנים, ואם אין תוכניות אז נבזבז את הזמן כמו שבזבזנו ביום כיפור, ולא עשינו, לפחות בצפון לא עשינו שום דבר מבחינת בית 10 או פשיטה כזאת או אחרת, ובדרום כן, בדרום גם עשו סנוניות נשק וגם עשו פצחנים וגם עשו צלילה רגלית, למרות שזה לא היו מבצעים מתוכננים מראש, זאת אומרת אד-הוק.
זאב אלמוג היה שם מפקד זירה, הוא החליט לשבת, לתכנן, ותכננו מבצעים ועשו אותם. אבל להגיד שהיו מבצעים מתוכננים מראש, אני לא אגיד את זה. זה תסכל אותך קצת ברמה האישית? אני חושב שכן, שבכל זאת עשינו קורס והיינו לוחמים מיומנים. ותמיד יש רצון לעזור. אבל זה לא בא לידי ביטוי, זה שירדנו לבלוזה ולא עשינו שם שום דבר. אני, מבחינתי המלחמה הייתה מבוזבזת לגמרי. זה מה שרציתי לשמוע ממך. יש לי הרגשה כזאת שהמלחמה הייתה מבוזבזת, אמרת את זה במילה הכי נכונה. כן, ובגלל זה, זאת אחת הסיבה העיקרית שהחלטתי שאני אהיה קצין, זה לא להגיע עוד פעם לסיטואציה. אתה בתור קצין כבר יכול להתחיל להשפיע. להתחיל לבוא, לדרוש, להראות, לתכנן, לחשוב עם עוד כאלה כמוני, אבל ביום כיפור במפורש זה מתסכל. כל החברים שלך נלחמים, מי בשריון, מי בצנחנים, זה לא היה מצב טוב. אני חושב שגם בשייטת היו קולות שהביעו תרעומת על ההתנהלות של השייטת במלחמה. בכל אופן... לא הטילו אתכם לכל מיני תקלויות עם חוליות קומנדו מצריות שהסתובבו בשטח? היו, כמו שאותי שמו על גשר הדוברות, לא הגלילים, על גשר הדוברות, אז היו צוותי קרב שעשו סיורים אלימים נגד יחידות קומנדו והרגו לאורך תעלת המים המתוקים. אבל עוד פעם, לא משהו מתוכנן מראש, זה היה, אמרו לנו ללכת ולחפש אותם. אבל לא משהו מתוכנן, בטח לא ברמה ולא בשום מקום. בכל אופן, אני בתור קצין כבר הייתי שותף לחלק מהכנת התוכניות ובניית היכולת המבצעית, שזה לא פחות חשוב. בכלל, זה שאנחנו רוצים לקחת מוקשים וזה שאנחנו רוצים למקש, זה עוד לא אומר שאנחנו יכולים להפליג כאלה מרחקים ולהגיע ולהטיל בלי שיגלו אותנו עם יכולת שרידות כזאת או אחרת. שזה לא יהיה מבצעי התאבדות. ואני חושב שבקטע הזה הגשמתי את הרצון שלי. רציתי להשפיע מבפנים. כאמור, זה סיפור. ב-76 הייתה אליפות צה"ל בכושר קרבי. אנחנו התאמנו קצת, ובסוף הדבר ניצחנו. עיקר הקרב היה מול מג"ב, ואני רץ לקבל את הגביע ממוטה, הוא אומר לי, תשמע, יש לכם מבצע, אבל תיסעו לאט, אל תרוצו. כן, אז סיימנו, ירדנו לשייטת, התארגנו, היינו מאומנים, חבל הזמן באמת, תוך שעות, יצאנו לים, ביצענו מבצע, אני חושב, צלילה בצור, להטביע איזה אונייה, סדגי, משהו. זה רק הראה על היכולת והמוכנות, עד כמה השייטת הייתה מאומנת ומוכנה, למעשה לכל מבצע שיפילו עליה. והיו מבצעים קטנים והיו מבצעים גדולים, אבל לכל מבצע זה אומר לרדת לים ולבצע את זה. לפעמים הים לא פשוט. היו מבצעים סיירת מטכ"ל, והמבצעים האלה דרשו א' אימון, היה צריך להתאמן איתם, לאמן אותם, ולהגיע איתם ליכולות שהם יוכלו להגיע וגם לאסוף אותם חזרה. היו כמה מבצעים, חלק היו באחד לפחות היה בים המלח, והיו גם בצפון, המבצע אחד או שניים, וגם בדרום, במצרים. לא אגיד מה היו התוצאות, אבל זה לא היו מבצעים פשוטים. לא היו מבצעים פשוטים, ובשביל להצליח במבצע כזה צריך באמת שיתחברו ביחד כמה גורמים. וזה לא תמיד קרה.
אני לא רוצה להרחיב, זה לא תמיד קרה, והיו תקלות, אבל נשאיר את זה מאחור. היו מבצעים עם המוסד, עם גדעון, שגם עליהם לא נרחיב את הדיבור, אבל היה שת"פ לא קטן, לא פעם ולא פעמיים. ניר, אנחנו ביולי 76, מטוס הבנה נחטף לאנטבה, עולה הרעיון בדיעבד שבוצע, אבל הגרנדיוזי, לחלץ את החטופים, לחסל את המחבלים ולהחזיר את החטופים לארץ. מה שייטת 13 עושה, איך היא מתארגנת לאפשרות שהיא עושה את הפעולה הזאת? מבחינת השייטת, היה חשוב, היה ברור שאם להגיע לשם זה רק דרך האוויר, לצנוח לאגם ויקטוריה. היה צריך לוודא דבר ראשון שיש יכולת לחיל האוויר להגיע לשם, בטיסה. ואחרי שהסתבר שחיל האוויר יכול להגיע, ולחיל הים יש יכולת, אמנם שלא נבדקה עד הסוף, אבל יכולת להצניח סירות מרק 5, עם דרך ההרקולס עם האגם, אז אנחנו התכנסנו ולנסות לתכנן תכנון מבצעי לעניין הזה. והתוכנית שלנו הייתה פשוטה למדי. מבחינת, נפריד את זה לשניים, הבחינה קרקעית, ההשתלטות על הטרמינל, היה לנו את אותו מודיעין שהיה לסיירת מטכ"ל. ידענו פחות או יותר איפה נמצאים המחבלים, איך אנחנו מגיעים, איזה כוח, הורגים אותם ומשתלטים עליהם ומשחררים את החטופים. החלק הראשון, מבחינת השייטת הימי, היה מורכב מטיסה ומצניחה לאגם עם 2 סירות גומי, וכשהיה ברור שיש לנו גם בעיה למטה עם הקרישים. יש קרישים שם באגם הזה, ואנחנו לקחנו איתנו חומר דוחה ריח. רגע, אני רוצה להבין. אתם עושים תרגיל על מודל כדי להבין שהתוכנית ניתנת לביצוע בפועל. כן. אז אתם מכינים תוכנית על מודל עכשיו. אנחנו מתארגנים לתוכנית על מודל שהיא גם התוכנית המבצעית. כלומר, מודל מבצעי. מפני שלא היה זמן. לא היה ברור כמה זמן החטופים, כמה זמן יחזיקו אותם שם. והיה לחץ די גדול של לוח זמנים. בכל אופן, הגענו לנתב"ג, עוזי המפקד, אני הסגן שלו, עם עוד 10 לוחמים, מגיעים להרקולס, הפתעה גדולה, מבחינת מה שקורה שם בתוך המטוס. 2 הסירות בתוך הריסות, אחת על השנייה, מונחות חצי מהריסה על הדלת, וחצי במטוס, וכל המטוס עם 2 מכלי דלק ענקיים לצורך טיסה, לא לצורך תדלוק, אלא לצורך שימוש עצמי, והרבה מקום לא היה שם. אני כבר חשבתי, וואלה, איך אנחנו מעבירים שם את השעות, ממש היה צפוף. בכל אופן, התארגנו, מטוס סמרי מנתב"ג, היה מזג אוויר מאוד קשה, הייתה סערה למעלה בשמיים, והתחבטו אם בכלל לבצע את ההצנחה הזאת, אבל מצד שני היה ברור שאם אנחנו לא עושים את זה ביום הזה, לא נעשה את זה, אנחנו לא הולכים לשם. והקברניט של ההרקולס היה אותו קברניט שהתרסק באמסטרדם עם הג'מבו, היה קברניט טוב מאוד, שהצליח לקחת את המטוס הזה בתוך הסערה, להביא אותו להקליט, ואנחנו נערכים להצנחה. פותח את הדלת, הסירות יוצאות, ואנחנו אחריהם, כמו בנוהל וצניחה. כמו שאני
יוצא מהמטוס, אני כבר מתחיל לחפש את הסירות למטה. הסירות יש להם אור זרחני מאוד גדול, שנדלק ברגע שהסירה מגיעה למים. אני מסתכל ואני לא רואה אורות. אמרתי, וואלה, משהו לא בסדר. בכל אופן, מגיעים למים, ואז מיד מגיעים החבר'ה שלמטה, יש מה שנקרא כוח חיסוף, שבאימונים, כוח חיסוף זה רק באימונים, זה לא שעושה, ואומר, חבר'ה, הסירות נפלו פה על ידינו, תפצחו בתוך המים. לי באותו רגע ברור שאנחנו סיימנו את הסיפור של אנטבה, אבל זה חשוב להבין שהייתה תוכנית, ואם הצניחה הייתה עוברת בשלום, יכול מאוד להיות שאנחנו היינו מבצעים את אנטבה. למה לא התארגנתם מיד לצניחה נוספת, ששם לא תהיה תקלה של הסירות? לא היו הריסות, הכל היה חדש. כל הטסה של המרק 5 היה ממש בחיתוליו, וזה היו שתי ההריסות היחידות, והיה ברור שאנחנו יצאנו מהסיפור הזה עם הסיפור של אנטבה. שאלה נוספת, הלוא תוכנית כזאת יש לה שני שלבים. השלב הראשון זה הנחתת הכוח למים, צניחה, הנחתת הסירות. והשלב השני זה השתלטות על המחבלים בטרמינל. איך התאמנתם, או שעוד לא הספקתם להתאמן בכלל על מודל של חיסול המחבלים? אני לא זוכר עד הסוף, אבל יכול להיות שעשינו מודל. השתלטות על הטרמינל. כי זה בעצם אותו כוח שצנח, הוא זה שצריך לחסל את ה... כוח שצונח, מגיע עם הסירות לעד החוף, יורד בשקט מהסירות, נערך לפשיטה, וזהו, מנסה להשתלט על המחבלים, בדיוק כמו שהיה בפועל על ידי סיירת מטכ"ל. לא צריך כוח גדול בשביל לעשות את המבצע הזה, אנחנו לא התכוונו לכבוש את זה התעופה, ולא התכוונו להנחית שם מטוסים, בקיצור, משהו מאוד קומפקטי, יעיל וקומפקטי. זאת הייתה הכוונה. כשנושא הפינוי היה לוט בערפל. אולי מבחינתכם, אולי מבחינת התוכנית האגמית, זה אותם ההרקולסים שבעצם הגיעו עם לוחמים, היו מגיעים כדי לאסוף חטופים. לא יודע, אני לא רוצה להגיד דברים שאני לא יודע. אבל אנחנו מבחינתנו, מה שהיה בראש מעיינינו זה להרוג את המחבלים ולשחרר את החטופים. אחר כך יש זמן, אפשר להביא מפה, אפשר להביא משם. מדינת ישראל יודעת להתנהל בדברים האלה, וראינו את זה בסודן. אז בגלל התרגול הלא מוצלח, הפסדתם את האפשרות להשתתף, לקבל את התהילה של אנטבה. החבר שלי פה, השכן שלי שהיה אודי, הוא היה. טוב, נמשיך ב-76, היו עוד כמה דברים, הייתה פעילות גדולה בג'וניה, בלבנון, שהקימה שם בסיס קדמי להבטחה של המוסד. הפלגנו לשם לא מעט, והיינו שם, ראינו, חזרנו, אבל הייתה הרבה תעבורה בנושא הזה, זאת אומרת, מושקע מאמץ, בכל אופן, מבחינת השייטת, גם אנשים, גם כלים, הלוך חזור, זה לא טיול של יום שישי. זה הפלגות לפעמים במזג אוויר קשה. זהו, אני לקראת סוף 76, היה ברור לי שאני הולך להדרכה, לשנה הדרכה, להוביל 2 מחזורים, מהבסיסי, מתקדם, אחד אחרי השני, וזה באמת מה שהיה. בסך הכל הבית ספר, ההדרכה זה משהו, זה באסימון צריך ליפול בצורה נכונה. מאוד חשוב איך שאתה תופס את העניין, זה לא
שיש דיסטנס בין הלוחמים, בין החניכים. יש דיסטנס, אבל הוא אחר. אני, בתור מפקד קורס, כל הזמן ראיתי את החניכים שהם לוחמים. ראיתי אותם לוחמים על ידי. וככה הדרכתי אותם, ככה חינכתי אותם, ועד היום הם זוכרים לי את הדברים לטוב. היה ממש תקופה פשוט נהדרת. עשיתי איתם 2 מבצעים, עם כל מחזור אחד עשינו מבצע בים המלח עם השב"כ, וצריך לזכור שאז ים המלח עוד הגיע לעין גדי, המים הגיעו לעין גדי. אחר כך הכל נפל שם בתוך הבולן. ומבצע שני, אפרופו ים המלח, ים המלח זה ים אכזר. נראה שקט שאתה יוצא, אבל כשאתה חוזר מול ים, אין דבר כזה, גלים קצרים, חזקים, שמפרקים את הסירות, פשוט מפרקים אותם. היינו יורדים לים המלח עם סירות גומי מחוזקות, והפיולים שלהם היו מחוזקים עם ברזלים, כדי שהסירה לא תתקפל באמצע. ומבצע שני, בקורס השני, עשינו מערב בלבנון, בדרום לבנון. לא היה מערב, הוא לא היה מתוזמן טוב מבחינת הירח, היה ירח, חצי ירח, היה אור חזק מאוד, וזה ממש לא התאים לחינוך שאנחנו מנסים להקנות ללוחמים בכלל. אתה אוהב לבוא בחושך, אתה לא אוהב לבוא באור. ופה זה היה אחרת לגמרי, חוף לבן, אז לקחנו איתנו בגדים לבנים, הסתווינו, זאת אומרת, לא היינו בגדים, כי אם הגענו לחוף, החלפנו בגדים יבשים, בשביל שנהיה באותו גוון של החוף. והיה חשוב להקנות ללוחמים את המוד הזה של מבצע, לכל דבר בעניין. אם הייתה התקלות, זה לא ביום אויב. בקורס, בשלב המתקדם, צללנו בקישון, בשני הקורסים. צללנו בקישון, צללנו בנמל, קורסים ארוכים, עשינו תרגילים 40 על 40, שזה התרגיל הכי קשה. אתה הולך 20 קילומטר עם 40 קילו על הגב, עושה שחייה, צולל בנמל קוף 105, זה מסלול ארוך, חוזר חזרה, מתארגן, לוקח את הציוד חזרה לבסיס. באמת מסע לא פשוט, אבל מסתבר שכולם כבר מספיק חזקים בשביל לעבור אותו. במהלך הקורס נהרגו לי 2 חניכים, בצלילה הכי פשוטה שיש בשייטת, זה נקרא מסלול מפרץ, צוללים יוצאים מהמזח, צוללים למזח במבצע וחוזרים, ו2 חניכים לא הגיעו. ויש הוראות ברורות לגבי זה שאחרי חצי שעה, אחרי זמן אחרון, אתה זורק מטעני עומק, זה מטענים מיוחדים שעושים רעש, זה סימן לחבר'ה לצאת החוצה. לא חשוב איפה שהם נמצאים, לצאת החוצה. ועבר חצי שעה, ועבר קצת יותר זמן, ובסוף החליטו לזרוק מטענים, וגם הם לא יצאו, עדיין לא יצאו, וחיכו לבוקר, ואז כל השייטת נכנסה לחיפושים, ומצאו את 2 החבר'ה, אחד על יד השני עם המטענים האלה ביניהם, פשוט פוצצו להם את עור התוף. מכה לא פשוטה, נהרגו שם חנוך, ואני זוכר בחור השני, וזה לא היה פשוט אחר כך לאסוף את החבר'ה ולהגיד להם, חבר'ה זה קורה, מה הסיבות שזה קרה, עשו תחקירים וחודדו נעלי הבטיחות,
עם העבודה עם המטענים האלה. צריך אותם, אבל השימוש בהם נעשה בדרך אחרת. בכל אופן, זה היה אות לזה שזה קורה. אנשים צריכים להבין, אנחנו לא משחקים, והוראות בטיחות צריך לקיים. ופה לא קיימו את ההוראות בטיחות. אני לא יודע למה, אף אחד לא יודע למה. אולי הם רצו להגיע, אולי אף אחד לא יודע. בכל אופן, זה חבל, זה אסון, אבל זה פשוט אי מילוי הוראות. בקורס עצמו יש קטע שנקרא פשיטה בצלילה. זה פרק שלומדים אותו בשייטת, להגיע לחוף ממש בגובה אפס. זה לא להגיע בשחייה, להגיע בצלילה. האימונים נעשים בשייטת בדרך כלל, וזה לא תמיד בתנאים טובים, יש ריפים, צריך לדעת להגיע לריף, להתנתק מהמכשיר, לעלות לחוף, לעשות את מה שצריך לעשות, לפשוט, ולחזור חזרה ולהיכנס למים בדיוק באותה צורה ולהפוך. וזה אימון, לא שזה הדבר הכי מסובך בעולם, אבל אימון שדורש עבודה. לדעת לעבוד בצורה מסודרת, להיות רגוע, להבין שיש מצב שאתה נזרק לסלעים, וחוזר מהסלעים, ולדעת איך לעלות על הסלעים, עם הסואל. זה אימון שצריך להיות מוכשרים אליו, צריך להתאמן אליו ומתאמנים. בשייטת היו מספר תקלות שהסתיימו לא טוב עם האימונים האלה. אבל אין מה לעשות, זה חלק מהעבודה שאנחנו מחויבים לעשות אותה. היינו גם בשער המשך, ירדנו בשתי הקורסים, ירדנו מסנוניות מאילת לשער בהפלגה, נותן הרבה ביטחון ומיומנות בנהיגה בעיקר. הם היו נהגים, החניכים נהגו בסנוניות. עיקר המקצוענות בא לידי ביטוי במעבר של מיצרי טיראן, שיש שם גלים לא פשוטים, ואני אחזור לשם יותר מאוחר. זה סיפור באזרחות. יום ירדנו לשערים, עשינו אימונים, בשערים האימונים הרבה יותר פשוטים, המים צלולים, אתה רואים עד עומק של 10-12 מטר, אתה רואה כל דבר. וזה משהו אחר לגמרי, זה עולם אחר לגמרי, צריך להתנהל אחרת לגמרי, מעניין מאוד. בכל אופן, בסופה של כל קורס, כמובן, טקס סיום, כנפיים, התרגשות, ההורים, יש צניחה לים, צומחים לים, ובאים, הסירות מביאות אותך ליד החוף, אתה שוחה מהסירות לחוף, עולה, ונפגש עם ההורים. בקורס השני, אני ממש יום אחרי הקורס, טסתי לחוץ לארץ, יום אחרי הקורס, טסתי לחוץ לארץ, לקחתי חל"ת שנה, לטיול אחרי צבא כמו שאומרים. זהו, בתוך הנחה שאני אחזור ליחידה בתפקיד כזה או אחר. זהו, התחלנו את הטיול בפסטיבל בריו, בכל מה שקורה שם, וירדנו למטה, עשינו את כל ברזיל, צ'ילה, ארץ האש, עלינו חזרה בברזיל, בלב, אמזונס, עם סירה, ישבנו באמזונס, אכלתי מנגו כמו שלא אכלתי בחיים שלי, אחרי זה 10 שנים לא הייתי יכול לגעת במנגו. והגענו לפרו, ובפרו המשכנו עוד פעם, ירדנו בצ'ילה בצד שני, ירדנו למטה, תפרנו ארגנטינה צ'ילה ככה כמה פעמים,
היה טיול מדהים. סיימנו במרכז אמריקה, ניקרגואה, גואטמלה, קוסטה ריקה, לוונצואלה לא נתנו לנו להיכנס. הגענו לפנמה. בפנמה, מה שמעניין, האדמה לא שקטה. כל הזמן יש רעידות אדמה. הכל, זה פשוט מטורף לגמרי. הכל רועד. כל הזמן, בעיקר בלילות, הכל רועד. זה משהו, והוא יודע, ככה הם חיים. הכל בסדר, לא קרה כלום. מפנמה המראנו למיימי, ושם התחלנו את הטיול בארצות הברית. מה שעשינו, עשינו עיקוף של ארצות הברית. באיזשהו שלב קיבלתי טלפון מאבא. אני הייתי בקשר עם אבא כל הזמן, היה לנו זמן קבוע. היה לנו טלפון בבית, אז זה לא הייתה בעיה. והייתי אומר לו, אנחנו הולכים, הוא שולח לי כסף, לא רוצים להסתובב עם הרבה כסף, ה-traveler checks. הוא שולח לי כל פעם בבנק, הולכים, חותמים, מקבלים כסף. איפשהו ממש חודש לפני הסוף, או משהו כזה, קיבלתי טלפון מאבא, הוא אומר לי, שמע, ביקשו שתחזור חזרה לארץ. הוא לא אמר לי מה, אבל היה ברור לי למה. והתחלנו קצת להזדרז, עלינו לקנדה, עשינו שם טיול, וחזרנו לניו יורק, ומשם המראתי לארץ. הטיסה עצמה זה חוויה בפני עצמה. אני מגיע לניו יורק על סטנדביי, חשכו אליי. כל הטרמינל של אלעד, כובעים שחורים. אני אומר, וואלה, איך אני מתנהל פה באירוע הזה? אמרו לי, תסתדר. תסתדר. עולים למטוס, למזלי, שמו על ידי עוד בחורה, היחידה שהייתה בטיסה. ואחרי שהמראנו, אחד המאבטחים היה מהיחידה. אני אומר לו, שמע, לא, אי אפשר ככה, פה לא רואים סרטים, לא זה, אנחנו משתגעים. הוא אומר לי, חכה רגע, נראה מה אפשר לעשות. העלו אותנו למעלה, לביזנס כמו שצריך. זה היה אחלה. טיסה טובה. זהו, הגענו לארץ, ואז אחרי איזה שבוע, חנין הזה שדיברנו איתו, אמר לי, תשמע, יש לנו מישהו אחר, אבל תהיה בבית, ותחכה. התרגיל האחרון במסגרת הסדרה בשארם אולי היה משמעותי ביותר. זה היה תרגיל פשיטה על מתקן הצפרה, שמשותף לחיל הים וחיל האוויר. עשינו במקום סיור מוקדם, וראינו שא' זה בסיס מאוד קטן, וב' הוא מוגן בצורה טובה. וכמעט מכל מקום אתה רואה את כל הבסיס. לכן החלטנו לחשוב מחוץ הקופסה, והחלטנו להתחכם להם. השתלטנו על רכב האספקה, שהיה אמור להגיע אחרי הצהריים, וביקשנו מהנהג שיתקשר ויגיד שיש לו תקלה, והוא יגיע יותר מאוחר. ולכן באור אחרון נכנסנו לאוטו, למשאית, עלינו למעלה, עברנו את השער, פשטנו ואכלנו ארוחת ערב מצוינת יחד עם הבנות. כלקח מהתרגיל הזה, פשוט צריך באמת לחשוב מחוץ הקופסה, ואולי יש מקומות או יעדים שאולי בשלב המסלול כדאי לוותר עליהם. בכל מקרה זה היה תרגיל טוב, שמראה יכולות חשיבה אחרת. בזה הסתיימה הירידה לשארם, חזרנו לצפון והמשכנו את חיינו. חזרתי לקיבוץ, חזרתי לגד"ש, כתבנו כותנה, הכל בסדר.
בנובמבר, אני חושב משהו כזה, מתקשרים אליי, אומרים לי תבוא. תבוא, מה קרה, עודד נהרג, ושם מפקד היחידה, שמינו אותו במקומי, נהרג בתרגיל בטירן, ואני הגעתי, ולפקד על היחידה. עכשיו, לבוא בסיטואציה כזאת, זה לא הדבר הכי טוב, אבל המזל שלי שהלוחמים שהיו ביחידה בבית 10 היו חניכים שלי, בשני הקורסים שהדרכתי. אז ההיכרות איתם הייתה טובה, ובאמת יצאנו לדרך, דרך חדשה. פיקוד על היחידה זה משהו מאתגר מאוד מאוד מאוד. אתה נדרש כל הזמן להיות הכי טוב. אם אתה לא הכי טוב, אוכלים אותו. אין חוכמות. עמי אילון התמנה למשט. התחלנו לדבר על הכלי העתידי של השייטת. הייתי בהרבה צוותי חשיבה כאלה. כשהיה ברור שעם הסנוניות נגמר הפרק הזה. במקביל הרצנו כלי חדש שנקרא זהרון, שהוא הרבה יותר גדול, עם מנועי דיזל, שהחליף את הסנוניות. ובאמת, בסוף אני, כשסיימתי את התפקיד והעברתי אותו לינון, אז עברו לזהרונים. אולי היו קצת סנוניות, אבל עברו לזהרונים. בכל אופן, ביחידה הייתה תקופת מבצעים מטורפת, פשוט יום כן יום לא. היו לי, ספרתי למעלה מ-100 מעברי קו. מבצעים, מודיעין, מבצעים באש, מערבי, מבצעים עם מטכ"ל, מבצעים עם המוסד. ממש דברים, לא היה רגע אחד של מנוחה, אבל היה מאוד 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 מעניין. היה, גם בתור מפקד למדתי לעמוד מול קהל, לא פשוט, אתה עולה להציג מבצע. אתה צריך לדעת לדבר, צריך לדעת להסביר. ובסופו של דבר זה הרבה סיפוק בקטע הזה. וזה לימד, אתה חייב להיות מקצוען. אם אתה לא מקצוען, אתה לא יורד לדקויות, אז בסופו של דבר אתה אוכל אותה. דברים מיוחדים ביחידה, באמת, היו הרבה אימונים. זאב אלמוג, שהיה מפקד חיל הים, החליט לסגור לי את הפצחנים, את היחידה של הסירות נפץ. לצערי הרב, שזה היה עוד עניין ועוד התמקצעות בנושא של הפעלת כלי שיט. אבל החליט מה שהחליט וסגרנו את היחידה, נוספו עוד 4 כלים למערך. עשינו תרגילים בשרם, זה היה מאוד מעניין. וזהו, הגענו לשנת 80. בסיום הפיקוד על היחידה, אני עובר להיות קצין אמל"ח של השייטת. אני רוצה לציין עוד 2 אירועים שקרו במהלך שירותי ביחידה. הראשון במהלך 76, בו נפל עמי ויינברג, שריג, מלוחמי הגטאות, שהיה לוחם מהמעולים שהיו. והאירוע השני בו נפל יוחאי פרייס, בן קיבוצי, במרץ. במהלך 79 הגיע חבר סאדאת לביקור בארץ, הגיע דרך חיפה עם היאכטה המלכותית, ואני בתור מפקד בית 10 מינו אותי להיות המפקד כוח ההשתלטות הקרוב. אנחנו חיפשנו, מצאנו מחסן ממש באזור הקרוב, איפה שהאונייה הייתה אמורה לעגון. שם חיכינו, ויצא לי לצלם כמה תמונות של סאדאת יורד באונייה, ואחרי זה נפגש מי שנפגש. מה שלמדתי מהביקור הזה
עבודה עם השב"כ זה האופן שבו איך בונים את המעגלי האבטחה האלה של אישיות בחירה. מאוד מעניין, מאוד מלמד, בדברים אחרים שאתה עושה, אבל זה לימד אותי שיש דברים שאתה חייב לתפור אותם במספר מעגלים. מעגל אחד לא מספיק, וחייבים לתכלל את כולם ביחד. זה היה לקח מאוד חשוב מהביקור הזה. אחרי סדרת שרם עלינו חזרה והיה לנו תרגיל מסכם של כל הקורס, לא מגמת בית 10 או משהו כזה, תרגיל מסכם של כל הקורס. עשינו פשיטה למתקן של טס בנוף ים. גם פה עשינו סיור מקדים, לא בתאום איתם, סיור מקדים מבחינתנו, וראינו שיש אפשרות לעלות דרך המצוק וממש להיכנס מתחת לגדר. הגדר נשקה למצוק, ואם טיפה חופרים ומזיזים את האדמה, אפשר להיכנס. הלכנו אליהם, עשינו את כל התאומים, שמנו בקר במתקן, ובאנו פעם ראשונה עם סולמות. הבאנו 2 סולמות שכיבים ארוכים, איתם עלינו למצוק, ונכנסנו ולא גילו אותם. היה תרגיל מצוין. תרגיל שנכשלנו בו, האחרון, היה לנסות להיכנס למתקן של הטס ברמלה. והיה צריך מישהו שמכיר את כל היחידות בשביל לרכז את זה ולעשות איזשהו סדר בכל הבקשות האלה. אז אני התחלתי לעשות את זה, המון ניסויים, עשיתי המון ניסויים. אם נכנסו אז האמצעי ראייה טרמיים לצה"ל, היה צריך להילחם עליהם. עבדתי בשיתוף פעולה עם מגלן, ובקטע הזה, והיינו כל פעם לוקחים, מחזירים. היו באמת ניסויים מעניינים מאוד. פותח אז קסנו מיוחד, בשביל לנסות ולראות, לקרוא בלילה, במרחק גדול, את השמות של האוניות בהרכתיים, בשביל לזהות, לראות שזה זה. עכשיו, לקסנון הזה היו תכונות שהוא היה ממצמץ, והיה גורם לבן אדם שבצד שני יפסיק לראות משהו קטלני. בכל אופן, בסופו של דבר, בפרמטר הזה לא אישרו לנו להשתמש. אבל אתה מזהים אותך. לא, זה אינפרה. אינפרה? אינפרה. היה מדהים, והשתמשנו בו גם במבצעית. זה היה ממש קפיצת מדרגה. בכלל, כל הנושא הזה של הטרמי, זה היה קפיצת מדרגה, זה היה פותח לך את השטח, היית בא מקילומטר, פותח משקפת ורואה את הכל, רואה אנשים, בקיצור, הוא נותן הרבה ביטחון שאתה עולה לשטח שהוא נקי. עשיתי כאמור הרבה ניסויים של אלקטרואופטיקה, קשר, וגם ניסויי ים של כל מיני דברים. אני עצמי פיתחתי מה שנקרא ספר תורה. אי אפשר היה לכתוב בים. אני בתור מפקד בית 10 הייתה לי, אי אפשר היה לכתוב בחושך. פיתחנו ספר כזה שאפשר לגלול אותו בצד בצד, כמו ספר תורה. בדיוק אותו דבר, עם חומר מיוחד, שהיית עם עיפרון מיוחד, יכול לכתוב ויכול למחוק, והיה נשאר, היית כותב את כל הדברים, ובא לתחקיר ואומר, הנה, כתוב א', ב', ג', ד', אחלה דבר. זהו, במהלך 81 הכרתי את אשתי בבסיס. היא הייתה בכלל מוצבת בחיפה במשרד הביטחון. הכרנו והתחתנו ב-81, ממש לפני השחרור שלי. זהו,
הזמן להשתחרר, באמת הייתה תקופה סוערת, מאתגרת, ולא חשבתי שאני אחזור לצבא, ממש לא כך עניין אותי, אבל זה היה תחילת הכוננויות של אורנים גדול, אורנים קטן, ועשיתי 150 ימי מילואים. זה פשוט היה אסון. כל שבוע תלך תבוא, תלך תבוא. פיתחנו מערכת, אני בתור קצין פיתוח אמל"ח, הבאנו רקטות של מטוסים, ושמנו אותם על הסנוניות, בשני מסיתי רשף, ויש אפילו תיעוד של שימוש חד פעמי שעשו בכלי הזה במלחמת לבנון. רואים את הירי הזה על איזה בית מלון, אבל זה באמת היה תקופה לא פשוטה מבחינת משפחה. אני לא נמצאתי בבית. זוג צעיר, חווה פה בקיבוץ, בקושי מכירה את השכנים שלי, וזה לא היה נוח, אבל אין ברירה. ב-84 נקראתי למילואים. 84? כן. אז רגע, ספר לי אם הייתה לכם פעילות גם ב-82 בשלג הראשונה. כן, אני הייתי בכוח שהנחית את באוולי, שהנחית, זה סיפור, זה קוריוז. אנחנו יורדים מהנחתת, 3 סירות או 4 סירות גומי, ומתקרבים לחוף, והיה סואל גבוה, סואל זה גלי קיבוע, לא מתנפצים, גלי קיבוע. אני אומר לחבר'ה, אנחנו על סואל, תהיו מוכנים. ועולים על הסואל הזה ומפליגים יחד איתו בשבילו לרדת, מפליגים, מהחושך מצרים, אתה לא רואה כלום. פתאום הסירה נעצרת. מסתכלים הצידה, אנחנו בשער לאיזה הר, כמו פניבת נוח. מרחק עצום מהחוף. פרצנו שם בצחוק, שכל המחבלים באזור שמעו אותנו. זה הסיפור על החיטה באוולי. פשוט קטע מטורף לגמרי, זה צחקנו את הכל למטה, מה זה היה מטורף. אבל כן, היינו שם והבטחנו את הנחיתה. אחרי זה הנחתתי עוד פעם כלי רקם, הנחיתו, אבל זה מלחמת לבנון השנייה שלי, לא מעבר לזה. ב-84 נקראתי למילואים, תחת צו איסור פרסום, אמרו לי אתם מפליגים למטה, לאסוף אתיופים. ירדנו לאילת, לקחנו 2 או 3 סנוניות איתנו, אני הייתי מפקד כוח הסנוניות, ירדנו למטה וחיכינו, ואז הייתה איזו תקלה, והם לא הצליחו לעבור את המחסומים. המוסד, הם חזרו חזרה, לא הצליחו להגיע למועדון צלילה, לחוף. ואז התרכזו יחסית הרבה פליטים במכה אחת, וזה לקח זמן. וביום שהם כן הצליחו לעבור, אז הורידו אותנו, הפלגנו לפורט סודן, נכנסנו לתוך פורט סודן, שלא הסנוניות, בשביל לקיים קשר עם המוסד. זה היה האפשרות היחידה ליצור איתם קשר. אחרי שזה בוצע, חזרנו חזרה, עלינו לאונייה והבנו שהיה שמח, ירו שם וזה, חיכו שהם מבריחים, בכל אופן, זאת הייתה הפעם האחרונה, זה היה המבצע האחרון, הבאנו המונים, מאות אנשים הביאו באותו מבצע. מזכיר רק שזה מה שנקרא מבצע שלמה, המבצע האחרון, להעלאת יהודי דרך הים. אתיופיה. כן, ובאמת, הפלגנו חזרה, הגענו לשארם, יש לי תמונה שאני יורד, בשער של ידיעות אחרונות, שאני יורד בכבש המטוס, באונייה,
שמרתי אותה הרבה שנים, ופה מישהו לקח את זה ולא החזיר, אבל היה מאוד מרגש. הקטע הזה איתם, במיוחד ההגעה לשארם, ירדו, נשקו את האדמה, זה היה ב-84, חווה הלכה, יצאה ללמוד במקביל, הוראה, ב-85 נולדה לנו הבת הבכורה, נופר, שהיא חיה פה בקיבוץ, שני ילדים, נכדים, אחר כך נולד דגן, הבן, שהיום הוא למד, עשה תואר שני בחקלאות, ואחרי זה הוא עבד פה באיזו חברת הייטק שפיתחה איזה משהו שמקביל לאדמה, אבל לא אדמה, ועכשיו הוא בקוסטה ריקה עושה חיים. במשפחה היינו אצלו 3 שבועות, אחלה מקום קוסטה ריקה. והבת השלישית נולדה ב-95, אז היא בתל אביב, בהיריון, והיא לומדת רפואה סינית. אז זה בקצרה המשפחה הגרעינית. אנחנו ב-85, אני פה בקיבוץ, נכנס לעבוד בגדש, אחרי שהשתחררתי, ומרכז את האזור הדרומי שלנו, יש לנו 2 אזורים, אחד פה בקיבוץ ואחד בגזזה, 1,800 דונם, שימו שם מאגר, רשת השקיה, עבודה מהיום, כל על היום וכל על היום. ב-86 מוניתי למרכז הענף, ענף הגדש, ייחדתי את ענף הפלחה וענף השלחים לענף אחד, היו המון אנשים, נאלצתי להיפרד כמעט חצי, אבל שמרתי איתם על קשרים טובים, כי שידעתי שאני אצטרך אותם לקטיף. קטיף של הכותנה זה אירוע. כל קיבוץ שהיו כתפות זה אירוע. זה עשרות אנשים שמתרוצצים לך, אתה צריך לסדר להם שעות שמתאים ולא מתאים. בקיצור, זה האירוע שהיה צריך לדעת לנהל אותו. בסוף 89 אני מקבל טלפון מעמי איילון, שהיה מפקד חיל הים. הוא אומר לי, שמע ניר, אני רוצה שתחזור לצבא. אמרתי לו, אני כבר שכחתי איפה זה. הוא אמר לי, לא, זה יהיה בסדר, אמרתי לו, אתה צריך לבוא לשיחת קיבוץ. קיבוץ, אז הוא בא, שכנע את כולם, הכל בסדר, וחזרתי לצבא לשנתיים וחצי, בתור רמת ב' במחלקת מבצעים, בחיל הים. ריכזתי את כל הפעילות המבצעית של השייטת, משהו שאף פעם לא נחשפתי אליו, העוצמה הזאת שיש למפקד חיל הים, למחלקת מבצעים, להזיז דברים, אבל כן, צריך לדעת לעבוד מול חיל האוויר, מול חיל הקשר, מול כל הגורמים. היה מאוד מאוד מעניין, עשינו כמה כחול וחום, למשל, זה המבצע הראשון שעשיתי. זה היה מבצע גדול, היו 2 מבצעים, אחד מודל, רק של השייטת, בשביל לבדוק את היכולת לעלות על הסלעים בנתיב, והשני היה המבצע עצמו שהתחרבש בסוף שם, וכל החילוץ של החבר'ה מגולני עם הקוברות. אני רוצה רגע לחזור, חזרתי ליחידה וקיבלתי את הפיקוד על בית 10, המבצע הראשון שנפל עליי היה חיסול של חסן סלמי עם המוסד. זה היה משהו ראוי לציון, באמת מבצע, כולם שם החזיקו אצבעות שהכל יהיה בסדר וכולם יחזרו בשלום. היה מבצע. במהלך 79 אנחנו, הצוות שלי, צוות של בית 10, היינו בכוננות בבסיס. כל פעם צוות אחר היה נשאר בכוננות, כשהיחידה הייתה יוצאת לאיזה אימון לשטח אש או משהו כזה. אנחנו נשארנו, היינו צוות כוננות, 10 לוחמים. אני מקבל טלפון, מעמי איילון היה משט, הוא אומר לי בוא מהר למעלה.
אני עולה אליו, הוא אומר לי, תשמע, יש אוניית נשק, איזה מעל 100 מייל מהארץ. חיל הים מצא אותה, אבל גילו נשקים על הסיפון ולא רוצים להתקרב. אמר לי, תארגן את כל הצוות, יגיע מסוק ואנחנו טסים. הגיע יסור, עלינו עם כל הציוד. באותה תקופה לא היה, הנוהל בירידה מיסור היה רק דרך חודר יערות. לא היה החבל שירדו בקרינה עם הכפפות, זה לא היה. היה ירידה עם החודר יערות. התארגנו במסוק, ירדנו את הטיסה, לא קצרה, זה חצי שעה לפחות, אם לא יותר. הגענו מעל האונייה, עשינו סיבוב, ראינו איפה אנשים ממוקמים, למטה. ירדנו 4 במכה אחת, עם החודר יערות על הסיפון, התנפלנו עליהם, וריכזנו אותם במקום אחד. כעבור כמה דקות הגיע הסבב השני, כך שהיינו מספיק לוחמים על האונייה, והיה איתנו גם איש מ-504, ובאמת אחרי חקירה קצרה ולא מנומסת, נגיד ככה, הם אמרו כן, יש נשקים וכל מיני דברים. הלכנו, ראינו, מצאנו וגררו את האונייה לנמל חיפה. בהמשך האונייה הזאת שימשה כמטרה לחיל הים, גם אנחנו התאמנו עליה וגם בסופו של דבר חיל הים התביע אותה. במהלך 79 הגיע חבר סאדאת לביקור בארץ, הגיע דרך חיפה עם היאכטה המלכותית, ואני בתור מפקד בית 10 מינו אותי להיות המפקד כוח ההשתלטות הקרוב. אנחנו חיפשנו, מצאנו מחסן ממש באזור הקרוב, איפה שהאונייה הייתה אמורה לעגון. שם חיכינו, ויצא לי לצלם כמה תמונות של סאדאת יורד באונייה, ואחרי זה נפגש הרעיון שנפגש. מה שלמדתי מהביקור הזה ומהעבודה עם השב"כ זה האופן שבו איך בונים את המעגלי ההבטחה האלה של אישיות בחירה. מאוד מעניין, מאוד מלמד, בדברים אחרים שאתה עושה, אבל זה לימד אותי שיש דברים שאתה חייב לתפור אותם במספר מעגלים. מעגל אחד לא מספיק, וחייבים לתכלל את כולם ביחד. זה היה לקח מאוד חשוב מהביקור הזה. בכל אופן, להיות רמת ב' זה לייצג את חיל הים, לייצג את השייטת, ולדעת את הכל לפרטי פרטים. ותצלו בן בית שם, מציג לו מבצעים שעשו, בזמנו ארז היה מפלג לוחמים, הוא עשה מבצעים מטורפים, פשוט. דברים מדהימים בפיקוד צפון. והייתי איציק מרדכי, שהיה פה פיקוד מרכז. היה מקבל אותי בעוגיות של אמא שלו. בבוקר אמר לי, תבוא מוקדם בבוקר, לפני כל הבלגן, לגמור את העניינים. היה מבצע של מצוות מטכ"ל, לזכותו יאמר, הוא איש שטח, הוא מבין, הוא רואה את הנולד. הוא אומר לי, תשמע, פה תהיה תקלה. זה היה עם הארטילריה. הם היו צריכים להגיע מהרמה, לתפוס עמדות בנבי מוסא. הוא אומר לי, הם לא הגיעו. אומר לו, מה לא הגיעו? יוצאים יומן, אומר לי, הם לא הגיעו. והם לא הגיעו. והיה צריך חיל האוויר, והנהרות, ועניינים. בקיצור, הוא איש נהדר. איציק מרדכי, הוא בכל ביתו איש צבא. אחד שרואה את הנולד, יודע לקראת מה הוא הולך. הוא אמר לי, אלוהים לא, בפרטים הקטנים. בכל אופן, היו מבצעים רציניים, עברנו גם את זה, השתחררתי, חזרתי לקיבוץ, הלכתי ללמוד תעשייה וניהול ברופין, חזרתי חזרה על כל מה שלא למדתי במוסד, אז ב4 חודשים עשיתי מכינה, עשיתי בגרויות, אחלה, זה אפשר לוותר על הקטע הזה, מסתבר.
חזרתי לקיבוץ, הקמתי את ענף השירותים, לקחת את כל ענפי השירות של הקיבוץ, לשים אותם תחת מטריה אחת, שלא רק מי שחבר שלו יקבל שירות. היה מאוד מאתגר, יחד עם המזכירה שהייתה בזמנו, עשינו הרבה דברים בקיבוץ, שיפוצים, וזה. היה באמת אתגר גדול. בשנת 2000 אני הרגשתי שפה האדמה מתחילה לרעוד בקיבוץ. אמרתי לחווה, תצא החוצה, תתחיל לעבוד בחוץ. והיא יצאה החוצה לעבוד. במקצוע שלה, פסיכותרפיסטית. ואני הלכתי לעבוד אצל חבר שלי, אצל אייל, מהכיתה. הייתה לו חברת אבטחה, אחת הגדולות בארץ, שירותי השומרים, הייתי אחראי על תחום הקרוב בריבוע הכחול. 6 שנים עבדתי אצלו, התפוצצתי בכל הארץ, היו לי סניפים מתל אביב ועד אילת. היה מאוד מעניין. כשזה נגמר ב-2006, הייתי קצת בקיבוץ, וחבר שלי מהצבא, זיכרונו לברכה, יואב שחר, אמר לי בוא, יש משהו מעניין באינטל. היה לו חברה שקראו לה קומבה, חברה שמתקינה צנרת נקייה במתקנים, וזכו במכרז ב-2018, זה הפאב החדש שבנו באינטל. הייתי שנה מנהל, חתמתי איזו שנה, הייתי המנהל הלוגיסטי, לקבל ציוד שמגיע מחוץ לארץ, לשים אותו במחסן, להעביר אותו, להציב אותו בתוך הפאב עצמו. זה היה מאוד מאתגר, מאוד מעניין לעבוד עם האמריקאים, בתקינה אמריקאית. אתה יודע, אתה יורד במדרגות, אתה לא מחזיק במעקה, אתה בבירור, פעם שנייה אתה איננו. זה משהו מטורף. היה באמת תקופה מאוד יפה של עבודה. ולאחר מכן, כשזה נגמר, הבת שלי עבדה אצל גיל שפירא. גיל שפירא זה אחד מהבעלים של חברת שפיר, הייתה בייביסיטר של הילדים שלו. אז הכרתי אותו, הוא אמר לי, תגיד מה אתה עושה? אמרתי לו, ביולי אני מסיים את החוזה שלי, ואני אמר לי, יש לי עבודה בשבילה, תבוא. באתי והתחלתי לעבוד בנובמבר בחברת שפיר, הקימו אז את הנתיב המהיר, מהיום הראשון הטרקטור הראשון שעלה על הקרקע שם, אני הייתי איתו, ועד אוגוסט, 18 שנה, הייתי מנהל החזקה של הנתיב המהיר, מאוד מעניין, מאוד מאתגר, אתה עובד עם אנשים פשוט נהדרים, אין מילה אחרת, זה אנשים ששמים את התחת מתי שצריך. זהו, נפרדנו לשלום בסוף חודש אוגוסט, וצריך לחזור ולהגיד עברנו, לא אני, אישית כן, אבל אנחנו העברנו את האוטובוסים מדיזל לחשמל, פרויקט גדול מאוד, שדרש הרבה יכולת אלתורים, לאלתר בשטח, לתת לחניון, להמשיך לעבוד יחד עם כל הבנייה של החניון שהגביעו אותו בשתי קומות. בקיצור, היה ה3 שנים האחרונות היו מאוד מאתגרות, אבל גם מאוד מלמדות מהבחינה הזאת. בקיצור, באוגוסט סיימתי תפקידי, ובעודי הולך פה עם מנהל הקהילה, עם הכלב בשדה, הוא אומר לי, אני אומר לו, תשמע, בשבוע הבא אני בבית. מסתכל עליו, אומר לי, באמת? דבר עם הפקידה שלי, ביום ראשון אנחנו נפגשים. ביום ראשון נפגשנו, ביום שני, 1 לספטמבר, התחלתי לעבוד כמנהל התשתיות בקיבוץ. אז לפנסיה, זה לא פנסיה בדיוק, יצאתי לפנסיה חצי משרה שהיא משרה מלאה. אין מה לעשות, ככה זה. זהו, ואני מנהל התשתיות בקיבוץ. עבודה מאוד מאתגרת, עבודה עם אנשים. חשוב לי שיהיה להם טוב, שיבואו ולסדר להם, שלא יהיה להם בלגן בבית. וגם בקיבוץ עצמו יש דברים שאנחנו צריכים לסדר ולעבוד בצורה מסודרת.
ולתת הרגשה טובה, זה הכי חשוב, לתת הרגשה טובה לאנשים שמטפלים בהם. במקביל, אני חבר בכיתת כוננות, אני הכי מבוגר, כן, אבל חבר בכיתת כוננות, יש לנו, אנחנו מתאמנים, אימונים, גם באש, גם בכיבוי אש, הייתה לנו פה שריפה בשנה שעברה, בערב יום הזיכרון, ונאלצנו לפנות את הקיבוץ. משהו, נגיד, זה נופל עליך מהשמיים, אבל היינו מאורגנים, לזכותנו יאמר שהיינו מאורגנים, ופינינו את הקיבוץ בחצי שעה, לא היה פה נפש חיה. באו, רתמו, סימנו את הבתים, מסמנים שאין אף אחד, ורק אנחנו הסתובבנו פה, בכיתת כוננות, וקיווינו שהאש לא תגיע, האש הגיעה ממש 500 מטר מפה. להבות בגובה של 20 מטר אולי, מהשריפה הזאת, והפקנו לזה הרבה לקחים של ההתנהלות בחירום, גם חמ"ל, והיום, אנחנו כבר לא מהיום, אנחנו מזוודים הלוואי, ובתור לוחם היה לי את הציוד שיש לי פה היום. זה פשוט לא נורמלי, כן? פשוט אתה לוחם בכל דבר ועניין. וזו הרגשה טובה, ויש הגנה סביב הקיבוץ, ואלקטרוניקה, ומצלמות, וכל עובד. וזה חלק מהתרומה האישית שלי בתור בן קיבוץ, בתור זה שאני... אני אומר שהדבר הכי חשוב זה הדוגמה האישית. תן דוגמה אישית, אחרים יעשו כמוך. זה המוטו שלי בכל הסיפור. גם בצבא וגם בקיבוץ. קיבוץ זה קצת יותר בעיה, אבל פה אין פקודות. אתה צריך לקוות שבאמת יראו מה שאתה עושה זה בסדר. זהו, זה דבר אחרון, אני רוצה להזכיר את החברים שאינם. יש לי לא מעט, במאוד תקופת הבית ספר, שהתחילו ליפול חבר'ה, שהיינו חניכים, כיתה י"א, נפטר לנו יוחאי, הדמות המרכזית בכיתה. אם אתה זוכר, תזכיר גם שם משפחה. יוחאי צליאלי, ובסוף י"ב נפטר גיל, אני לא זוכר את זה, מנגבה, מנתיב הלמדי, וככה הלכנו למלחמה, שבמלחמה נהרגו לא מעט. לי פה מהכיתה שלי פה, נהרג במבי, בן של צבי איילון, והיה היסטוריון של צה"ל, הוא מצא אותו בחרמון. נהרג במבי ונהרג עמוס מהכיתה שלי בכפר מנחם, ועודד מנטלה, ועוד אחד ששיחק לנו כדוריד, ראובן נהרג ברמה, הוא היה מ"פ בשרמני. בקיצור, ואחר כך עוד נפטרו מסרטן, נפטרה לי פה בת קבוצה, קוראים לטל שדה, והכי ממש כואב זה יזהר שרון, שהיה סגן אלוף בשריון, גם כן נפטר מקורונה. פשוט מכה שלא כתובה בשום מקום, העסק הזה. נפטרו עוד מסרטן, עוד אנשים, אבל אני סתם לא רוצה, בכל הקיבוצים, גם ברבדים נפטרה חברה שלי שהייתה לי 5 שנים, נעמה, נפטרה מסרטן. זה לא נעים, הקטע הזה לאבד חברים ככה צמודים, זה מאוד מאוד כואב, אבל אלה החיים, אנחנו ממשיכים הלאה. אגב, מהחינוך המשותף שקיבלנו פה, לטוב ולרע, אנחנו בקבוצה של 11 ילדים, 4 סגני אלופים. רב סרן אחד וסגן, במבי, שהסגן שנהרג. לא, זה מראה על טיב החינוך שקיבלנו, היינו קצת אולי נאיבים, אבל היינו ציונים גדולים. זהו, זה הסיפור שלי. המשפחה הגרעינית שלי היא משפחה קטנה, אנחנו לא משפחה גדולה. גם בעצם זה שההורים שלי, לאמא
לאמא שלי לא היו אחיות, היא הייתה ילדה לבד, ואבא שלי הייתה לו אחות, שהייתה במוסד, אבל חטפה איזה שיגעון שהייתה בצרפת, החזירו אותה לארץ, והייתה מאושפזת, ובקיצור, ילדים משם לא היו. אז אנחנו מעט. אז אנחנו, כאמור, אבא ואמא חיינו בקיבוץ. ההורים של אמא, הבאנו את ההורים של אמא לקיבוץ. הם גרו פה בקיבוץ איזה 10 שנים עד שהם נפטרו. והבאנו לקבורה גם את סבא שלי מצד אבא. סבתא אבא נפטרה בגיל מאוד צעיר, בסרטן, 54, מאוד מאוד צעיר. והיינו ממש משפחה קטנה. לי נולדו, יש לי 2 אחים, עודד שיש לו 2 ילדים, עודד גר בחולדה עם אשתו, ושחר שהוא האח הקטן שלי, שהוא רווק נצחי. לי נולדו כאמור 3 ילדים, נופר נולדה הראשונה, היא גדלה, היא תמיד הייתה סוליסטית, היא רצה ללמוד ריקוד, היא רקדה בירושלים, בקונסרבטוריום, מעל הבית של ביבי. היא גמרה שם בהצטיינות, ואחרי זה הלכה ללמוד עיצוב פנים בחולון. ביום מעצבת פנים מעולה, עושה עבודות מטורפות. יש לה 2 ילדים, 9 ו-11, כי הגדול הוא רואה את עצמו כדורגלן, משחק כדורגל, אני נוסע איתו במשחקים, והקטן הוא חצי גאון כזה, משהו לא קשור למשפחה. אילי ואלון. לדגן יש 2 ילדים, אחד בן עוד מעט 3, והשני כבר בן שנה וקצת, הם בקוסטה ריקה. אשתו כרמל, היא מטפלת סוציאלית, היא עובדת מרחוק, עושה טיפולים מרחוק. דגן למד חקלאות, תואר שני, אבל עבד פה שנה, כמו שאמרתי, בחברת הייטק, ואחרי זה הוא לא ראה את עצמו ממשיך. המלחמה תפסה אותם פה, המלחמה עם האיראנים, תפסה אותם פה במצב לא נוח, לא, אין מקלט, אין זה, אין ממד. החליטו שהם רוצים לנוח במקום אחר, וטסו לקוסטה ריקה. אנחנו ביקרנו אותם שם לפני 4 חודשים. זה יקום מקביל לקוסטה ריקה. מי שלא מאמין שייסע לשם, ממש ככה. רז, הבת הקטנה, כאמור, כרגע בהיריון, והיא לומדת רפואה סינית בתל אביב, בקמפוס לא ברושי, זה נקרא שם, מקביל לזה. בכל אופן, היא לומדת בשנה שנייה. יש לי עוד משפחה כדאי שיש לנו, זה בגן שמואל, שזה הבני דודים, הם קצת יותר ילדים. דורון הוא היה קצין היום במילואים בשייטת, קצין בכיר, עם עוד 2 אחים, כולם בנים במשפחה. יפה. וזהו, זה למעשה, זה המשפחה. אין, לסבא שלי היה אח ביפו, אבל לא שמרנו על קשר. ממש משפחה מצומצמת מאוד. המשפחה של החתן שלי, של תום, הבעל של רז, הם שבט גדול, אבל זה משהו אחר לגמרי, זה לא שייך. ניר, אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה. למדנו פרק על שייטת 13, ומה שנשאר לי זה לאחל לך בריאות טובה והרבה נחת. הרבה נחת. תודה. תודה רבה.